הלו, Welcome to the non show, with over nיני yohan, ניר הראש. אנחנו כאן, ברוכים הבאים ל מגזין טכנולוגיה ישראלי מבית רפי, רשת פודקאסטים ישראלית. היי, hey, עכשיו שמתי לב שאני לא עושה את הטי זה אמור לפרשם את רפי, אבל לא נורא, הנה טי שירט עם אפל. פרסם את אפל, הם צריכים פרסום. אני עומר ניניו, איתי ניר חורש ואלמוג גולדשטיין. אירוניה, כרגע הוא אמר לי שהוא צריך לבטל SD כי אינטרנט Connection is not fast enough. אנחנו פה בסוף סוף באינטרנטיב פייבר, כן, אבל בסדר. הם מקווים שהכל בסדר ואתם רואים אותנו כמו שצריך. אז אנחנו במשדר השיקום שמשקם את האירוע של אפל. הנה עכשיו גם מתחיל הקלטת הגיבוי שלנו. אתם מחוברים. מחוברים הרבה דברים פה אוקיי. לא אבל רשת כן כן, כן מחוברים בכבל רשת יש לנו פה מיקסר ארבע ערוצים שפה מקליט שמקליט אותנו גם כן במקביל. יש פה הרבה בלגן. עומר מתרגש מזה יותר מאשר מה מתרגש מהאירוע של אפל. כן המצלמה קצת עקומה. אוקיי בואו נתחיל תודה רבה. ל... כמה צופים אני לא בטוח כמה צופים צופים אותנו כרגע יותר מ-20 תודה רבה לכם. בואו נתחיל עכשיו האירוע התחיל בסרטון קומי משעשע סגנון זיימס בונד נדלג עליו כרגע מיד אחרי זה אני גם רוצה לטעון שאולי כזה משעשע למרות שטים אמר שהוא כן. אחרי זה דיברנו דיברו על השעון החדש סיריוס 4 גם עליו נדלג כרגע ונקפוץ ישר למנה העיקרית שהיא האייפונים. אל השעון נחזור אחר כך, אל הסרט לא. אליו עוד נשוב, כן. <laughs> השרטון בעיקר בגלל שדילגתי אותו, כי הייתי צריך להרים פה את כל העסק. אה, אוקיי, אייפונים, אני אעלה פה ברקע כרגע את האתר של אפל, שהרבה יותר מעניין מהפרצופים של שלושתנו, אז נוכל לדבר קצר יותר לעומק. אוקיי, אה, אז אפל הכריזה על דור חדש של אייפונים. עדיין עם השם אייפון 10 עם תוספת קטנה של s משהו שדי התרגלנו אליו משנים שעברו לא כולל המעבר מאייפון 7 לאייפון 8 שלא לובה ב-s 3g 3 gs 4 ו4 s 5 5s ו-C, 6 ו6s 7 ו8 ועכשיו 10 ו10s. עד החל משש גם היה לנו את 6 פלוס ו6s פלוס 8 ו8 פלוס האחרונים. 10 היה בלי שום גרשה של פלוס כי הוא הגיע עם השמונה והשמונה פלוס באותה שנה אבל עכשיו יש את ה-10S ו-10S Max. הם קצת חיכו עם להכריז על למה קוראים לזה Max אבל אנחנו כבר יודעים מה הולך לקרות אז אנחנו יכולים לדלג ישירות לאקשן ולעבודה שקוראים לו S. אז בואו נדבר כרגע על שני המכשירים האלה ספוילר יש מכשיר שלישי. אבל בואו נדבר כרגע על ה-10S ו-10S Max. דבר ראשון אני רוצה להגיד את ה... אמרנו את זה גם בש... אנחנו צפינו פה בשידור חי כולנו ביחד ורב ראהב רוזנברג דרך אגב שלמרות שהבטחנו שיהיה פה לצערנו תקפה אותו הקנאה מחלת קנאה מאוד קשה והוא נאלץ ליטוס אותנו. הוא לא יכול לשבול את כל האפל הזה סתם קצת לא מרגיש טוב מה קורה המזג אוויר של הארץ לא עושה לו טוב אז אנחנו נמשיך בלעדיו לצערנו אבל אלמוג פה בזכות זה עבר לי כאילו בת hey. הבמה אל תתייחסו אליו. <laughs> אז, <laughs> אז, אז כמו שאני אמרתי לכם המעבר מטנס מטן לטנס היה מאוד eh, חלש לדעתי עדין. אומרת, עדין לא לא הייתה פה כמעט שום קפיצה לקח להם המון זמן עד שהם ציינו איזושהי קפיצה. המשך נשאר זהה למעשה. Okay, אני רוצה לומר שבדרך כלל S, דגמי S הם כן הם, הם קפיצה של ספק אפדייט, משפרים מצלמה, משפרים צ'יפים, משפרים כאלה ספקים, אבל כמו שאתה אמרת לנו קודם, בדרך כלל יש איזה קנדי, בדרך כלל יש איזשהו משהו שהוא בכל זאת לא היה קודם איזושהי קפיצה. סתם דוגמה שאני רוצה לדבר. הפורס היה, היה סירי. נכון, פורס היה שירי, 5 S, אתה זוכר מה היה? שישים וארבעית. שימע רבית אוקיי ססס אני לא זוכר אבל היה שם איזה משהו די חשוב טרידיטאץ ועוד איזה משהו היה איזשהו ממתק שאמור לגרות אותנו לסדר לחדש, פה לא היה מה שכן היה למה שהם מכשיר שלהם שהוא כולו ממתק שזה היה טנס מקס שזה היה בעצם ההבדל הגדול בין הדורות שבתיהן היה רק גודל אחד וון סייז ובדור החדש הזה של טנס יש גם טנס מקס. אני רואה שכבר שואלים אותנו שאלות פה. אוקיי okay, אנחנו נעבור על הפיצ'רים של ה-TN, של ה-TN S סליחה, ונבדוק אם באמת משהו יכל לגרום לו כן לגרות אותנו. אני כן רוצה להגיד על ה-TN S זה לא שהוא לא מכשיר יותר טוב בכל פרמטר מה-TN. זאת אומרת הכל יותר טוב בו פחות או יותר. זהה או גדול. מה? זהה או גדול. נקרא לזה ככה. גדול שווה. גדול שווה. סבבה. אז המסך, בוא נדבר שנייה על המסך, יש פה... מסך טוב יותר? לא. לא, אולד כמו שהיה קודם באותו גודל חוץ מב-XS-Max שבו הוא גדול יותר. נכון. מצלמה? Uh, אז uh, כן, uh, המצלמה החיישנים uh. בה קצת יותר uh, גדול, סליחה uh, הסנסור uh. קצת יותר גדול כל פיקסלים, זאת אומרת שיותר אור מגיע לכל נקודה, הנקודה עצמה עם יותר פרטים, המגה פיקסל, הגודל פיזי של התמונה, הרזולוציה שלה ישר אותו דבר, אבל יותר פרטים פר פיקסל. Uh, <אח> זה כן חשוב למי שמבין, uh, כי יש הבדל גדול בין מצלמות עם... עם 20 מגה פיקסל בחיישן של נגיד מצלמת פוקט שקונים ומצלמת אסלר ענקית שניהם ב-20 מגה פיקסל, אבל הגודל חיישן הוא שקובע גודל פיקסלים. האפרצור נשאר אותו דבר גודל הצמצם שיכול להגיע אליו 1.8 כמות האור שיכול לתת מצד אחד ואפקט הבוקי הרוחק מוקד שיכול לעשות גם נשאר אותו דבר. כן הם אמרו שיש משהו שנקרא סופר רטינה, לא? סופר רטינה זה גם בטן. אה זה גם בטן אוקיי זה 450 ומשהו פי אה, נכון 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 סליחה היה סופר משהו אחר שהיה, תכף, אוקיי זה מה שהם אומרים גם על קודם the most accurate color industry, צבעים הרבה יותר מדוקים משהו שאולד יכול לתת כל אגם הצבעים שחור כמובן אמיתי לגמרי כי זה אולד וזה יכול להיות שחור מוחלט. טנט מקס סליחה עם מסך יותר גדול נשאר אותו דבר אנחנו נמשיך לראות. רגע עוד משהו דבר. שכן ישתפר. ה-IP68 ושמונה במקום שישים נכון נכון אני יכול גם פשוט ללכת לדף שהכנתי מאוד מועד בוא נדבר על זה קצת. יפה אז בואו נעשה את זה מסודר אחד אחד אנשים פה שאלו שאלות רק אני אענה מהר על שתי שאלות כי זה חלק מהשידור חי. ספקולציה מעצמנת אייפדים חדשים מקים חדשים לא היו יום אבל אין שיקוי שלא יהיה משהו חדש לפני קריסמס, לא. אין שום קשר בין השדברים בוודאי שיכול להיות דברים לפני קרישמש. אין, אין, לדעתי אייפדים אין שום ספק שיהיה משהו חדש לפני כנסת, כנראה באוקטובר מקים יכול להיות שיהיה מקים, אבל זה בטח לא משהו שלוקחים כמובן מאליו. שיהיה יש עוד מצב משהו. שיהיה עוד אירוע יש שמועות כאלה ויש מצב שהם שמס... ישחררו ששו... שחרור, שחרור שקט אני לא חושב שאם יש שדרוג לאייפד אמיתי שלא יהיה אירוע סביב זה אני די בטוח שיהיה אם זה סתם עדכוני ש... ספקים של איזה מוצרים אז, אז יש... יש מצב שזה שקט. כן. Okay. בכל מקרה כמעט בוודאות יהיה משהו לפני קריסטמס, אין ספק, לא, לא מפששים את זה. אוקיי, אז הדבר הראשון ששונה בטן אס לעומת הטן הקודם, צבעים, הטן הגיע רק בשחור בלבד, הטן אס מגיע גם כן בסוג של אפור, וזהב, שואלים פה אם יש גב שכוכית לאיפונים חדשים, בוודאי, הכל עדיין טוב בתנה אלחוטית, בתנה אלחוטית מחייבת גב עם Eh, כמו שניר ציין IP68 IP יותר נכון eh, עמידות במים ואבק ותנאים וכדומה יותר טובים מה ip 67 שהיה בקודם. זה אומר בפועל eh, אפשר להישאר מתחת לשני מטרים של מים למשך 30 שניות לאו דווקא מים גם נוזלים אחרים נתנו דוגמאות אלפה בירות בלאגנים וכדומה. Eh, אז המשך זהה. של ה-10S זה אל הקודם 5.8 אינץ אותו רזולוציה כנראה אותו סוג של אמולד uh, הם לא ציינו איזה שיפורים משויימים uh, באמולד um, אבל יש את ה-10X, 10S uh, max החדש הוא 6.5 אינץ לעומת uh, 5.8 אינץ על המשך מי שרואה רואים פה דוגמה יפה שאנחנו משווים את ה-10S uh, וה-10S uh, max ל-8 פלוס אוקיי אז רואים שכבר ב-10S אמנם uh, כמו שכבר למדנו שנה שעברה המשך יותר צר. אבל יותר ארוך ובאופן כללי בשטח הוא גדול או דומה לאייפון 8 פלוס רק בגוף הרבה יותר קטן. זה די מדהים נכון. שזה כאילו אובייסלי כשאין לך בזל אז יש לך יותר מקום למסך אבל אני מאוד אוהב את הפורם פקטור את הגודל של השבע והשש אס הטלפונים שאני מסתובב איתם הרבה כאילו מה זה הרבה בשנים האחרונות והגודל מסך גדול יותר על כזה טלפון תענוג. זה... ובעשר כאילו מי שכבר יש לו 10 זה מרחה את זה. מי שרואה בתמונות אז רואה גם שהטנס מקס לעומת זאת הוא גם כבר בגובה של כל השמוני פלוס אז המסך הרבה יותר גדול וגם ברוחב. אנחנו דומים כבר על סטח מסך הרבה יותר גדול מהשמוני פלוס באותו גודל פיזי של השמוני פלוס. אם תלך לטאב של דיספליי יש לך ממש יכולת להשוות בין הדגמים אתה יכול סייד בי סייד לבחור אם אתה רוצה איזה דגם ישן לאיזה דגם חדש אתה רוצה ממחירת הגדלים חמוד. יכול להשוות אייפון SE לאייפון xs max שזה מלא אותיות. אין את לא אין את הטרידיק, הם הולכים הכי אחורה. הנה יש פה גם העניין של הגדלים, זה בין 5.8 אינץ' ל-6.5 אינץ', אבל אין איזה כמות גדולה בכמות הפיקסלים, כמובן שהכל בריבוע זה קצת יותר גדול, והרזולוציה עצמה זאת אומרת הצפיפות, זה עדיין 458 ppi. כן לא יצא s קטן לא חושב גם שיצא, תחליף ל-se לדעתי לא תכף נדבר על 10r שהוא בעצם מחליף דה פקטו של ה-se אם כן דיברת רגע על s e אז רק נגיד ש-se לא קיים יותר בחנות של אפל 6s לא קיים יותר בחנות של אפל אייפון 10 לא קיים יותר בחנות של אפל מה שכן הם הורידו מחירים לדגמים ישנים ה-entry level device היום או אייפון. 7 ב 449 דולר עם 32 ג'יגה שאפשר לקרוא לו אייפון SE. כן בדיוק <laughs> זה, זה, זה כאילו אם SE היה בא עם הספק כזה במחיר הזה היינו מאוד מרוצים אז פשוט יש אייפון 7 כזה ולא צריך SE. דני שואל אם שווה להחליף משמונה לחדש. תלוי ש... שיקול שלך מבחינת מעבד עוצמות כוח מהירות אין איזה הבדל משמעותי תכף נדבר על המעבד מה זה הבדל יש הבדל אבל לא משהו ששווה קפיצה של דור אם אתה ממש חם על הולד וכל הדברים האלה אז כן כל שאר הפיצ'רים הולד מצלמה כפולה מאחורה דברים כאלה אז כן יש, יש מן הסתם להסדרג מהשמונה. אבל זה, זה כבר עניין בחירה לגמרי ולא איזה משהו של אילוץ כי כבר איטילי או משהו כזה. זאב שואל אם יש מחיר בארץ למקס, 25, לא, אין, אין שום מערכה, אין שום סיבה שזה יהיה שונה ממה שיש עכשיו, זאת אומרת מה שעלה. אם 999 דולר שתם עלה 4100 בארץ אז שזה יעלה פלוס מינוס אותו דבר אולי שחקו קצת עם הדולרים מנצלו את העובדה שזה דגם חדש טיפה לעלות מחירים אבל זה בערך יהיה אה, אותו דבר. אה, לא לא יהיה מכשיר קטן אני מאמין אסי היה אה, אחרון מדורו המכשיר הכי קטן יהיה כנראה 7 ככה אוראל. אה, אוראל? אה, היום אורל? זה נחשב קטן. כן נכון אבל אין ספק לא לא יש שוק ל-SE אין אין שום ספק אבל פשוט לא שוק שאפל צריכה להתייחס אליו. דרך אגב הוא כן יכול להמשיך למחר אולי בהודו ומדינות אחרות עדיין סביר להם שיהיה את ה-SE אבל לא את זה. מהודו ועד כוש. אוקיי ישראל צבי שואל אותנו לגבי המקבוק בעיות בתקלות, סליחה ישראל זה פשוט לא רלוונטי לשידור שלנו כרגע. אתה מוזמן לשאול את זה בקבוצות הרלוונטיות ויענו לכאן בטוח פשוט לא כרגע. מייצרן של המשכים חדשים כרגע אני עוד לא שמעתי על זה אני חושב שאין סיבה שזה לא יהיה סמסוג, אני חושב שהיצרנים אחרים לא עמדו בשטף וזה חייב להיות סמסוג, אני לא בטוח. אוקיי בואו נמשיך אז כן אז זה ההבדל בין טניס לטניס מק במשכים רזולוציה טיפה יותר גדולה לא צפופה לא רזולוציה יותר טובה אבל יותר גדולה מנוס אתם יותר שטח מסך הגודל הפיזי של הטנס מק זה אלה פלוס. הפס איי די. הם השוויצו ככה במשך כמה דקות ארוכות על ה-Face ID, אבל זה בפועל אותו לא ID שהיה. בא. תן לא לא היה לא היה קפיצה בדור בין הפשאידי השונות אני מאמין שלפשאידי הקודם הם עבדו למשך לפחות שלוש שנים אז זה לא לא עכשיו יש שתוך שנה פתאום יקפוץ כל ה... כשאתם אמרו שהוא לא... יותר מהר בגלל סיקיור אנקלייב חדש. נכון יש את השיקיור אנקלייב ויש את האלגריתמים שהם יותר מהירים שזה okay. יותר דברים תוכנתיים פלוס דברים שהם בתוך המעבד אבל לא במצלמה עצמה אין איזה שהוא שיפור no, זה לא סקנד ג'נרשן לא. כן טיזינג למה שיהיה באייפדים אם יש שיפור כלשהו צריך להיות באופן שבו הוא מזהה שהוא יוכל לזהות גם אם לא יכול להיות פייס איי די באייפד מבלי שהוא יזהה את יזדה בלנסקפ ולא רק בפורטקט זאת אומרת mm -hmm. לרוחב ולא רק לגובה. Mm -hmm. זה מה שהם אומרים עליו שהוא פסטר זה מה שכרגע כתוב על עליו. כן, על כן. Face ID. העניין של מהירות אבל לא דברים בפיצרים של זיהוי בתנאים יותר קשים ושוב כמו שאמרנו לרוחב שזה אולי הכי חשוב. מעבד. Uh, המעבד גרם לי לבלבול קל כי הם החלו לקרוא לו a 12 ביוניק שזה גם היה שם של a 11 ביוניק נכון אז זה כזה לא הבנתי רגע התקדמנו התקדמנו כי גם ככה מבלבל כזה אייפון 10 עם מעבד 12 זה אז קצת. אבל uh, מושגים באירוע הזה. Uh, uh, כן אבל זה קצת יותר טוב אולי ממשפרים או ממשפרי דגים עם ארבע ספרות. אה... Uh, אנחנו תכף נדבר על ה-10R קורן תודה על השאלה אנחנו נגיע ל-10R נשיים עם ה-10S ו-10S מרקש נדבר ל-10R אז A12 ביוניק הדבר הכי חשוב בו להגיקים שבינינו שהוא יוצר בטכנולוגיית 7 מילימטר. אני לא זוכר זה המעבד סמארטון הראשון שיוצר ב-7 מילימטר או המעבד בכלל. חבל שרב לא פה יענה יודע, אבל הוא התלהב מזה. אני חושב שזה המעבד הראשון שהוא מיוצר באופן שדרתי ב-7 מילימטר ובטח כזה שיימכר בלכל כך הדברים שרהב אמר זה לאינטל נכון. אי, ננומטר לא מילים ננומטר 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 נכון וזה שבע זה עוד דור אחד קדימה אחרי העשר. נכון, זה לא אומר הרבה כי בונים כבר לגובה וזה תלת ממד וכדומה אבל זה כן התקדמות במזעור ואפל במעבדים של הסמארטפון היא שינה את זה עוד פעם ועוד פעם זה המעבד הכי מתקדם שיש לסמארטפון כרגע וזה אני חושב ללא תחרות. וזה גם לא רק השבעה ננומטר כי יש שם את האזור של ה... יש שם מעבד גרפי של 4 ליבות כן. ומעבד דבר. רגיל של 6 ליבות ששתיים דבר. הם מהירות וארבע חסכוניות. אם נפרט 6 קורים CPU 2+4 שכולם יכולים לעבוד בו זמנית. אוקיי? כן. שהם אומרים שזה בערך 40-50% יותר מהיר מה-A11. Mm -hmm. ל-GPU גם כן עוד 4 ליבות שמהירות ב-50% ממה שהיה ב-A11. הניורל אינזן, שרק כתבו Neural Engine, ומתברר שבפנים יש עוד 8 ליבות. עכשיו מה שיפה בנורל אינדן של זה לא רק 8 ליבות האלה כי חוץ מזה יכול להשתמש גם בכל שאר הליבות של כל השאר אז מגיעים למצב ועוד מספר מפוצץ באייפון 10 ב-i11 ביוניק הם התגאו בזה שהוא יכל לציין 600 מיליארד פעולות בו זמנית. ה-A12 ביוניק יכול לבצע 5 טריליון פעולות חישוב בו זמנית. מדברים על זה שכל מה שקשור לקור אמ ל למשין learning מהיר פי תשע מה11 ביוניק זה הרבה וגם בעשירית מהתצרוכת אנרגיה. כן. מהיר פי תשע אבל עשירית מהתצרוכת אנרגיה. שזה מאוד מרשים, מרשים כי הרבה מהדברים. עוב, עוברים להתנהל דרך ה-newal machine learning זה בסוג של framework תוכנתי זאת אומרת משהו תוכנתי שבו מפתחים יכולים להשתמש כדי לעשות machine learning בפעולות די פשוטות הם לא צריכים עכשיו להמציא את הגלגל הם משתמשים מה שאפל נותנת להם ועכשיו כל דבר שהם ישתמשו בקורם אל כדי לעשות בו פעולות באפליקציות שלהם יהיה פיצה יותר מהיר וינצל רק 10% מהסוללה פשוט ה API של machine learning של אפל. Mm -hmm. פשוט זה לא אבל uh, מה <laughs> שכן זה Real Time Machine Learning, זה, זה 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 להגיד Real Time Machine Learning, זה די קצת עקיצה למשל לגוגל, שזה לא ריל טיים כי זה עובר דרך uh, זה נקודה שכור... חשובה <laughs> אצל אפל <laughs> כמו הסקיוריטי של האנקלייב של פייס איי די וטאצ' איי די והדברים <laughs> האלה שקוראים On Device, שום שום דבר מהמידע הפרטי שלנו לא הולך לאפל. Uh, אז גם בכל מה שקשור למשין לרנינג הכל קורה פה on device בלי שזה יעבור אצל אפל וזה נורא חשוב מבחינת אפל מבחינת הלקוחות של אפל שאכפת להם על פרייבסי אצל גוגל כן יש משין לרנינג מטורף אבל יש מחיר שאנחנו משלמים שם בפרייבסי. אצל אפל אנחנו משלמים את זה בדולרים פשוט. שואלים אותנו שאלות פה האם האישים למשל יגיע לארץ לא. Uh, זהו, <laughs> זה כל מה שיהיה לגיל לזה, לא, לא בקרוב. הוא יהיה בתוך הדיווייסים שיגיעו לארץ. לא, לא, לא נתמך פשוט. כן, כל... אבל הוא לא יעבוד. לא, כאילו, מבחינתנו זה יהיה טלפון שיש לו uh, רק סים uh, קארד רגיל, אבל אם מחר המפעילות מחליטות uh, to turn on איסים, e להתחיל לתמוך בזה. זה לדבר עם אפל, שאפל תכניס את זה לתוך התוכנה אם אני לא טועה. אבל כן. אבל זה בסופטוור אפדייט, זה כן, כן, בדיוק כן, העניין, כן. זה, כבר, זה, זה קל יותר. Uh, וזה הולך ועניין יותר פופולרי ובאיזשהו שלב חברות הסלולר יצטרכו ליישר קו כי כדי לא להישאר. אנחנו דרך אגב אם יש דיבורים על פתיחה של חנות בארץ ודברים כאן אני די בטוח שאפל גם שם לוחצת חזק מאוד. בוא נגיד זה ככה יש חברה אחת שהיא די בקשר טוב עם אפל פרטנר אה, אבל הם לא כל כך הם לא מסדרים באותו קו. נגיד את זה ככה הם הראשונים שמאמץ שמאמצ... תאורטית טכנולוגיות של אפל אבל לא ממש מודיעים לאפל על זה אבל בסדר. למה דרך אגב לחברות הסלולר בארץ יש בעיה עם איסים מה זה עולה להם במשהו זה לא זה תמיכה בעוד טכנולוגיה בעוד משהו שלא עובר את הצרכן ופחות להם הם שולטים כרגע בסים ניודו, הם שולטים כן, בלי שלחת סים. היום נהיה משהו שאני אוהב לו מחליף נכון. סים בשבילו. אה, לא, אני מחליף סים והוא עולה לי 30 שקל. אז כן, לא, כבר לא, כבר. לא, אז סדר, כן, לא, Uh, עדיין לתת ללקוח את האפשרות של בחירה באייפון לעשות את זה זה קצת uh, לעשות לו את זה קל מדי <laughs> הם עדיין אוהבים להטריח פרימיטיבים כן. חושבים שככה יעצרו אנשים מלעבור חברה. פשוט תשברו את השירות. <laughs> אז עוד לפני שמדברים על המצלמה מאוד חשוב להגיד בשלב העיבוץ יש גם את ה-ISP אם את זה סנסור. Uh, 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 אבל בסדר פרוססינג פרוססור נכון מעבדים פרוססור אז הוא גם הרבה יותר מהיר מוסיף פיצרים כמו שמרת hdr יותר עושה קל על הפורטריטמוד וכדומה. היו פה כמה הדגמות על ה... מה כבר? עוד לא. היו הדגמות על האיטול ביוניקה שלוש הדגמות על הבמה. מיותרים פחות או יותר אבל בסדר אבל בוא נדבר על זה קצת כי זה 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 קצת חשוב מה של האפליקציות הדגמות שמדגימות את היכול הייתה לפחות אחת שהייתה נורא מגניבה בעיניי. כן. אז בוא נדבר על הראשונה הראשונה היה לחברת בטסטה בטסטה בצדה, בשדר בית ספר אני לא יודע אבל בטסטה. להסתים את מפתחים של סקיירם על דור סקרול. זה דרך אגב זה זה. מסיב מולטיפלייר אונליין גיים עכשיו או זה? גם יש אלדר סקרולס אונליין שזה גם משחק שמבוסס על סקיירים שהוא כזה אופן וורד מולטיפלייר אבל הם התחילו את סקיירים כאילו עוד לפני וסקיירים כן, זה אני זוכר שזה משחק okay. בין הידועים אז בתחת הגג הזה של אלדר סקיירס הם הוציאו את המשחק הזה נקרא בלייד נכון. אוקיי okay? okay. הוא בעולם של אלדרסקרלס okay. אין פה מה למזלנו את ההדגמות עכשיו להראות לכם באתר באמת מיותר אבל זה משהו שהדגים בעיקר את יכולת העיבוד מבחינה גרפית מבחינת הדברים שיכול לעשות הראינו באמת האמת תכלס גרפיקה מדהימה קצת קשה לשפוט כי אתה רואה את זה על מסך אתה לא רואה את זה בעיניים אבל עדיין ראינו את עומק העולם את ההשתקפויות של המים את העומק שדה את המפלצות את המהירות והדיוק של בכל תגובה למסך משפיעה על הגרפיקה ועל הפעולה זה באמת מדהים. לגמרי, נקפוץ מהר לשאלות. יש הבדל בין השאלות של 10 ל-10N-Max? כן, ציינו את זה, תכף נגיע לשוללות. חוץ מגודל המשך, לא שמתי לב לשום הבדל, צודק, אין הבדל. תכף נגיע לזה. ההדגמה השנייה, למה אין לנו פה איזה צילום מסך יפה של זה? לא יודע, אולי כי קשה להדגים את זה. הדגמה השנייה הייתה הום-קורט. הום-קורט קצת הפתר אותי, עלה מפתח עם מבטא מאוד למובן, ושחקן כדורסל מאוד קנדי בשם שטיב נש. פעמיים mvp, all of favour, טרי טרי, והם באו להדגים אפליקציה חדשה שלפחות לניר ולי קצת יותר ספורטים מאיתנו בטח בהשוואה לאלמוג אני הרגשתי ממש... במובן של להסתכל על אנשים עושים ספורט. זה עדיין הרבה יותר מאלמוג. כן. אז כן זה האפליקציה המדהימה אני בטח איפשהו באיזשהו אתר יש צילום יותר טוב של זה פה באתר של אפל הם לא לא מראים דגוגמה של האפליקציה הזאת. הום קורט הום קורט, מה שהיא שיושע אם אתם מוצאים תשלחו לי את הלינק בבקשה. הום קורט מה שהיא שיושע היא מאפשרת לה, להציב מצלמה להציב מצלמה על מגרש כדורשל שבו אתם מתאמנים ומצלמה אוטומטית קולטת את המגרש. את קו השלוש קו העונשין את הצבע הכל יודעת בדיוק לנתח איפה השאל, איפה הכל ומנתחת את הקליעה שלכם לחלוטין זאת אומרת מאיפה קלטתם למגרש נקודה קלטתם או קלטתם יודעת את זה. הם הראו בהמשך איך זה מנתח גם את צורת הקליעה את גובה השחרור גובה הקשת של הכדור מהירות השחרור פשוט ניתוח מושלם של הדרך לייצר זריקה טובה זאת אומרת מן השתם אתם לא בשמן שאתם קולעים אתם תראו את האפליקציה הזאת. אבל מיד אחרי זה או המאמן שלכם יוכל לנתח את הפעולות על המגרס את הזריקה את המהירויות שלכם את היכולות שלכם כדי להשתפר בהמשך. דבר שהיום קיים בצורה מסוימת עם, מצלמ... עם עשרות מצלמות שמצלמות את המגרש בכל זמן, מצלמות מיוחדות מיוחד בפיתוח ישראלי שמאפשרות לנתח כל דבר קורה למגרש. אבל פה מדובר באימונים פשוט לתת מצלמות של אייפון בצד וכל אחד יכול להתעלם ולקבל אנליטיקס uh, כאילו כולם היום חולים על דיפ uh, אנליטיקס uh, על המידע שיש להם על ה... איך שהם משחקים איך שהם קולים ובעצם יכולות ניתוח של אימון מדהימות. Uh, וההדגמה השלישית הייתה שכחתי. בוא נראה, רשום לי פה. אה, כן. <laughs> כן. Games, זה משחק. כן, ארקד גיים, זו ההדגמה של אוגמנטד ריאליטי. חברה בשם דירקטיב גיימס הדגימה שוק של ארקד גיימינג, איך קוראים להם? איך קוראים להם משחק? משחק שאתה שיחקת בו פעם. סקיירים? <laughs> לא, המשחק ארקייד הזה. גלקטיקה? אה, כן. זה היה גלקטיקה? <laughs> כן, לא זוכר איזה משחק. עכשיו <laughs> שזה היה גלקטיקה, אבל משחק באוגמנטד ריאליטי תלת ממד. שלושה אנשים משחקים, יורים, כמו שהיה פעם, מ� פשוט משהו באוגמנט ריאליטי דבר שמאוד קשה להגיד אם אתה לא משחקן אותו זמן, כי זה כולל בחלל ומול אחרים נראה נחמד אם יש לכם חברים משוגעים זה יכול קצת לעניין את איפה הידיים אבל זה זה גם הדגמה של אוגמנטד ריאליטי בזמן אמת של ARKIT 2 שמאפשר לכמה אנשים להשתמש בחלל וירטואלי אחד חלל וירטואלי בעולם אמיתי באחד גם היה מאוד מרשים. ניסי סקרינצ'וטים של האפליקציות כדורסל אם זה מעניין. מצאתי טידביט uh, קטן על הסרטון וידאו בהתחלה אז לפני שהתחיל האירוע טים uh, קוק שלח טוויטר uh, שכתוב no, who can get it here quickly. 아, ואז יפה. אנשים uh, אמרו וואה זה בלאגן הם וולגנים אפל דלף להם משהו ואז היה חלק מהסרטון שהתחילה אולי בגלל זה הם עושים טרוע בטוויטר כי זה משום דבר קמפיין טוויטרי מובהק uh כזה כאילו של uh, לעשות דברים כאלה. שזה ווין ווין לטוויטר ולאפל. חמוד, דרך אגב תראו את התמונה הזאת של 44 מילימטרס, עם הרמס, אבל תראו זה גדול, זה... אז תראו? אתה מראה לי. נכון. הם לא... קל? תראו. אוקיי, נעבור לדבר קצת על המצלמה. יש פה please select your payment method, יש American Express, Mastercard, Visa וכליה. I choose זה kidney. זה תמיד ככה כל שנה. אוקיי בוא נדבר על המצלמה אז כן דואל קאמרה סיסטם כמו אייפון 10 וטנס בטנס ובטנס מקס כמו שהיה בקודם הם קצת מגזימים אומרים שאלו טו ניו איר הפוטגריפי נכה ונראה אבל הנה. מה שהם מציינים המשפט הראשון שמציינים זה סנצור פרוססור אלגוריתם ׳ניו׳ זאת אומרת חיישנים. חיישן הרבה יותר מדויק לא יותר גדול או משהו זה אבל חיישן יותר מדויק לא עדשות. איך קוראים לה /F קטן הזה? אפרצ'ור. אפרצ'ור, כן. צמצם. פרוססורס המעבדים הרבה יותר טובים מעבדים שאחראים על לעבד את התמונה שלנו לכדי משהו שאנחנו רואים בפועל אלגוריתמים שמחשבים את כל השנים בתמונה ואנחנו זאת אומרת צריך להיות קודם כל לדעת לצלם מצלמה סבירה והיום הרבה מאוד דברים זה באמצעות העיבוד שיושב את זה אפילו מצלמות סבירות יכול להוציא תמונות מעולות. הם נתנו כמה הדגמות בוא נראה אם יש פה מה שנקרא smart hdr, smart hdr זה משהו שלמוג לא הבין ואני חושב שיהיה לי קשה מאוד uh, להסביר בוא נראה אם יש פה איזה צילום שמדגים את זה. בגדול כן. כל אין, זה אין פעם לוחצים ש... על הכפתור הוא ומצלם איזה 7496 תמונות בווריאציות שונות ועושים להם תמונה ממש טובה. כן. אז זהו זה מצלם ממה שהבנו זה מצלם ארבע פרימים עוד לפני שלחצים לכפתור, הם קוראים לזה real time shot uh, uh, science. כן לא סליחה זה ההונקות אני התבלבלתי פה בדברים אבל בסדר. <אח> כן זירו שאטרלק זאת אומרת שאתם אין אין מצב שאתם לוחצים ועד שהצמצם אה, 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 פועל ומצלם את המצלמה זה מצלם בכל זמן ארבע פרימים, מצלם ארבע פרימים בתאורה החשוכה יותר מצילמתם ארבע פריימים בתא, בתאורה גבוהה יותר ואז משלב את זה לידי hdr תמונה דינמית עם צבעים מרהיבים בבת אחת. מדגימים uh, עוד פעם את עניין הפורטרט וכל הדברים צריך לעשות כדי שהפורטרט יהיה מעולה uh, הרבה יותר שליטה על, ה, על התמונות שלנו עם כל מיני פילטרים משימים לעשות פורטרטים הם uh, כל מה שקשור לאפקט uh, הבוקה. עכשיו לא הבנתי מה זה זה נשמע מאוד מוזר. פוקי 60 פרימים פרשקנט היה גם בזה בסדר. היה טרודט פרונט קמרה גם כן עדיין 7 מגה פיקסל עדיין עם אותה מצלמה. הם לא פה דוגמאות אבל אפקט הבוקע אפקט הזה נותן לך בעצם עומק שדה עכשיו באמצעות האפליקציה תמונות המובנית נוכל לשחק עם העומק שדה זאת אומרת שילמנו תמונה מגניבה פורטרט כזאת של העומק שדה ממש מעורפל מאחורה אנחנו יכולים באמצעות סליידר פשוט לשנות את החידוד כדי שנרשה תמונה כמו שאנחנו רוצים להיות יותר חד פחות חד זה מאוד נחמד. נחמד. למה קוראים לו מקס ולא פלוס. מה שהם תינו והיו... שזה יותר מפלוס, זאת אומרת ראינו מה היה פלוס אבל עכשיו אתם בברור רואים שזה הרבה יותר מפלוס, אז פלוס זה, זה, אחת, זה בפלוס. רק תוספת, מקס זה המקסימום, לא יודע מה יהיה אחר כך. וזה בדיוק הפוך בפועל כי בדרך כלל פלוס יש איזה אקסטרה פיצ'ר שאין ברגיל ופה דווקא אין. כן אז אולי אתה יכול להגיד זה, שלא אושפנו משהו אבל מקסמנו את מה שהיה. מה הבדל בין הפלוס לזה בסך הכל המצלמה אולי הייתה אופטיקל סטביליזיישן? לא היה ידוע לנו המצלמה כפולה. המצלמה כפולה זה היה הבדל מאוד גדול היה והיה עוד כמה הבדלים נכון בוא נגיד בין השש לשש אס לשליחה בין השש אס לשש פלוס יותר מאשר לאחרים אבל זה. עוד פעם זה היה כאילו הם מנסים למצב את זה המנתג את זה אחרת זה לא כמו שלנו 7 7 פלוס פה זה ה-10 ו-10 מקס, כאילו עניין מיתוגי הם עושים מיליוני בדיקות על קהלים רחבים אני חושב שהם הגיעו לאיזושהי משכנה שהחליטו את זה. והייפון 9 מעולם לא יהיה. אה, לא יהיה זה כמו להרי 5. איזה עוד? זה... להרי 4. תשע, שמתם לב? להרי 4 זה כמו להרי 4. גם Windows גילגול 9 יש משהו לא בסדר בספרה הזאת? האמת שכן אני לא זוכר מה אבל אה אולי באיזה גרמניה. אייפון 9? לא כי אייפון 4S כאילו. אה, 4 זה בכלל ארבע זה גם. מקהילת הגייז אייפון 4S היה נהדר. מאוד פופולרי. קאט. מה לעשות יאללה צריך. אוקיי. רק באייפון מה שנקרא נקרא אונלי אייפון בוא נראה איזה דברים. רגע יש דואל סין דיברת? אז כנראה הם דחפו את זה פה לטקספקס. אוקיי, דואל סים, אמרנו מצלמה, אמרנו ש... אה, אה סוללה. סוללה, אה, הבטן אס יש... אה, לא, זה לא, תשע זה לא משפחה מקולל בסינית, לא. הארבע אה, דווקא כן. ארבע זה מוות. אה, ארבע זה מוות בסינית. אה, ש... אז שלושים דקות יותר לטן אס מה, מה, מהטן מבחינת סוללה, ושעה וחצי יותר. מה, של הטנס מקס מהטן אין לו הסוואה אחרת אז עדיין הטן. זאת אומרת כן השוללה בטנס מקס יותר גדולה מהטנס משהו כמו שעה יותר מהטן לא יודע כמה זה מתבטא בפועל אבל זה אה. יכול להיות ההבדל בין להיגמר את השוללה תיגמר בשש בערב לשוללה תיגמר בתשע עשר בערב. אני חושב שמדברים על שעה אקטיבית לא שעה. דיברת אחת. על הדואלסים? לא עכשיו מדברים על מה שנקרא dsds. DS -DS. كيلو امو نينتندو احنا نقول له صفول من كده ديكس افتر دي اس دي اس دوال شيم دوال ستاند باي אוקיי okay, זה מבוסס על מערכת של אי סים וסים רגיל זאת אומרת אישים e שמובנה במכשיר ודואל שים אני קצת לא עניין אותי כל כך מה הם אמרו על הבמה אבל בפועל זה בתוך מערכת הפעלה יש אפשרות לקבוע שים אחד כפרמרי ושים אחד כסקנדרי עדיין אפשר יהיה נגיד לקבל שיחות מכולם אבל אתם יכולים לבחור עם איזה אתם מוציאים שיחה עם זה אתם גולשים okay. הרעיון הוא שזה פתרון תוכנתי בתוך מערכת הפעלה ולא צריך איזה משהו אחר mm -hmm. בסין. <ש> לא יהיה אי סים יהיה פשוט שני סימים יושבים על, על מוג שם לב לזה על מגש אחד על סים <כן> גב אל גב <שוט> דו צדדי כזה שזה מאוד מאוד מגניב. <מגניב> כן זה על מגירה אחת אז יהיה פשוט שני סימים במודלים הסינים יש לי שני, שני סימים במודלים הסינים מעניין אבל איך אתה שם את זה כאילו זה נופל כזה ומסתבך לא נועה זה מעניין. זה כנראה לא יהיה אלמנטי בארץ ומחוץ לשין וכנראה גם לא יתמך בארץ אם אני מהנישיון שלי עם אפל אז זה כנראה גם לא מעט גם אם נגיד אפשר לקבל עם אחריות או משהו כזה הם יהיו משהו צטור. נפרד לגבור. לגמרי. Uh, אחרי שהם דיברו על הטנס, והטנס מקס הם דיברו הרבה מאוד על uh, איכות הסביבה אז בואו אנחנו נחפור לפה לתוך הטקספקס ונראה אם אנחנו מוצאים משהו מעניין בהבדלים. כמו אה, שראינו זה. יש גולד יש ספייס uh, גריי ויש סילבר. Uh, הנפחים מגיעים ב-64, 256 ו-15, uh, אנחנו נכריז ונראה, על כנראה שהפעם לא יהיה הבדלים במעבד בין ה-64 ל-256 נגיד, כמו שהיה פעם, לא יהיה משהו שונה לגמרי. מבחינת גודל פיזי, uh, בוא נגיד משקלים, 177 גרם לעומת 208 גרם, שמדובר על הרבה מאוד זכוכית מאחורה ופלדה, סטיינל סטיל מסביב. זה חשוב, כי אחרי זה נראה שיש גם חומרים אחרים. מבחינת המסך כאמור אין כמעט הבדלים באיכות המסך יש הבדלים במספר הפיקסלים. בשני המסכים יש טרודון דיספליי וואט קולר דיספליי שזה פי שלוש, 3D-Touch, כל הדברים האלה נשארו אותו דבר. IP68 אמרנו שגדל מ-IP67, שתי מטר ל-30 דקות. המעבד 12 ביוניק. מצלמה גם נשארה חדשה. האם האייפון 8+ שואלים אותו נגד מים כמו החדשים? לא, ממש לא. אייפון 8 פלוס הוא בתקן הקודם IP67 שזה חצי שעה, זה ש... חצי מטר ל-30 שניות. פחות מכיר את כל כן, החקנים. חצי כאן. מטר ל-30 שניות אני חושב זה אייפון 8 פלוס ואייפון 10. המצלמה דיברנו על זה 1.8 הפרצדורה 2.4. גם לא השתנה הרבה וידאו רקורדינג לא השתנו הפיצרים אולי מי שאחרי זה יגלה ככה בקטנות שמשהו השתנה ואני לדווח לכם אבל זה כרגע לא רלוונטי פייס אידי נשאר אותו דבר אפל פיי לא שמעתי עדיין מידע על זה בארץ. השלולר uh, תומך ב fdlte שזה כבר דברים שהם uh, uh, מגיעים לכמעט לאחת גיגביט לפי מה שאני רואה פה יש שני דגמים בולטים של uh, של האייפונים 1920 ו-1921 לפי מה שאני רואה פה הבדלים ביניהם. תהרוג אותי אם אני מבין את ההבדלים ביניהם. לא רואה הבדל. כלום. אני לא יודע. אבל יכול להיות שזה פשוט ההבדל בין סין נידול סים לבין האירופאי לודי אל סים. אם זה באמת רק זה ההבדל זה אומר שיהיה מודל אחד אוניברסלי לחלוטין. לחלוטין לחלוטין. זאת אומרת לא העניין של רייזן ולא יש שום דבר שנה ביניהם. לא יש לנו שום דבר ב-GPS בוואי פי של אולר וכדומה. עושים לנו פה מטר לחצי שעה. יכול להיות, אני לא אתווכח איתך. לגבי המודלים זה אומר שאני עכשיו יכול לקנות מודל בארצות הברית וזה יהיה fully compatible לארץ ובאירוע זה תמיד היה פשוט עדיין ההבדלים בין וריזון לכאלה. עכשיו זה כנראה יהיה לגמרי. אני לא נראה נגיד שיש דיגם שונה ליפן לחלוטין או משהו כזה אבל עוד פעם זה מודלים על פני הסטח יכול להיות שיהיה בפועל, יהיה להם תתי מקאטים שהם שונים לגמרי. צריך להבדיל בין מקאטים לבין מודלים. זהו לא השתנו הרבה דברים מעבר שאני רואה לזה עדיין עם לייטנינג כמו שאמרנו. וזהו. מחיר? אתה רוצה לדבר מחיר? תאריכים אמרת? אם אפל לא אמרו פה כרגע על מחיר אז אני עוד אגיד לזה בוא נראה. מה? לא למחיר. יש אה, יש וויור פרייסינג, יש גם תאריכים כבר. יש, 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 יש מחיר. הרבה שפות, in the box. מה? in the box אין יותר את המתאם הקטן מלייטנינג ל-headphone jack. נכון. 아, באמת? אה באמת? באמת. מה? אה, המחירים של ה-XS מתחילים בארצות הברית לדגם ה-64 ג'יגה הקטן ב-64 ג'יגה בריבוע ב-1099 דולר entry level לאייפון אקסס, ה 256 שזה הדגם הבא שיש מעל הוא 1249 דולר 512 הוא 1449 דולר. זה המון כסף לטנס מקס אה, זה לטנס מה אני אסתכל עכשיו. טוב תכף נגיע לזה כי אחרי הר אנחנו נשווה את, ה... את האלה של כולם. טוב אני בעד שנעבור לטלפון שבאמת מעניין האמת אייפון טנס וטנס מקס כמו שאמרתי הם היו עדכון אה, אה, די קליל יחסית עם כל הכבוד ל a 12 ביוניק שהוא באמת אה, מעבד מדהים אבל זה היה שדרוג די. אה, מינור יחסית לדגמים הקודמים שהטנס מקט כמובן זה אחלה שדרוג זה משך זה מחשב מכשיר הרבה יותר גדול. שואלים מצאת לא המתן עדיין הוא מתן לייטנינג uh, לחלוטין רגיל שום דבר לא השתנה בקטע הזה בר שאל אותנו לא זה עדיין מתן כמו שרואים פה מי שרואה בתמו, בתמונות USB ללייטנינג USB טייפ A זה נקרא ללייטנינג רגיל לחלוטין אוזניות לייטנינג בלי מתאים לייטנינג להדפונס. הרקע אנחנו נגיע. לשעון אנחנו קודם כל רוצים לדעת לגעת באייפון 10R. אוקיי, אייפון 10R לדעתי היה באמת המכשיר המעניין. הוא מעניין רק בגלל שה-10S ו s Max יקרים בצורה מחרידה. כן, וגם לא כל כך מעניינים מבחינת הקפיצה של משהו כן. אבל גם הוא 10R הוא המשך ל-10 הוא וריאציה על ה-10. אם אתה משווה אותו לתן, אז בוא נדבר עכשיו, כי הוא גם לא כזה... הוא פשוט זול יותר. אז הם קוראים לזה Liquid Retina Display. אז זה במקום לקרוא לזה סופר רטינה או סתם רטנה אז זה פשוט זה סופר רטינה מבוסס על lcd הליקוויד קריסטל דיספליי זה ליקוויד רטינה דיספליי זה הlcd אה, הכי מתקדם בתעשייה אני מאמין להם כי כבר עוד באייפון 8 זה היה הlcd אולי הכי מתקדם אז עכשיו בכלל רוב התעשייה עברה לולדים ומי שבlcd לא כל כך משקיע כי הוא משתמש בדברים סטנדרטיים, פה אפל אה, הקדימה את, ה אה, את התעשייה כולה ויש לה את הlcd הכי מתקדם. אה, פייס איי די על המכסיר הזה אתם יכולים לראות פה בתמונות הוא נראה מקדימה כמו אייפון 10 וה10s והטנס מקס. מגיע עם אותו פייס איי די מהיר יותר אבל לא השתנה מבחינה טכנית. אוי רגע לא דיברנו על דיברת במצלמה של האקס אס על היכולת לשחק עם ה... כן דיברנו. כן, אוקיי סליחה. טנס. אתה בפודקאסט רשמי על... אפל, טנס. טנס. תחשוב טנס. פדרר, נדל, ג'וקוביץ. מי זכה? יום שישי, לא זוכר. אז הצ'יפ זה ה a 12 ביוניק שיש באותו דבר כמו שבטנס בטנס מקס, זאת אומרת אתה מעבד הכי מתקדם בעולם כנראה לסמארטפון, נמצא גם באייפון הזה שהוא כביכול עזול יותר, איזה מדהים. תנר, נכון. מצלמה גם כן מצלמה אותו דבר כמו שיש בטנס בטנס מקס, רק לא מצלמה כפולה אלא מצלמה בודדת כמו המצלמה הרחבה. שיש, זאת אומרת אם אתם לא משתמשים או לא השתמשתם אופן בזום פי שתיים, אז זה אותה מצלמה דה פקטו. אה, אה, אוקיי, אז המשך שלו הוא 6.1 אינץ אני לא יודע איפה זה משתדר בגודל. כאילו נראה לי שזה הוא במסך הוא בגודל כמו האייפון 7 או משהו כזה. במסך 8. במסך עצמו? לא, הגודל הפיזי שלנו, אנחנו צריכים להשוות אחרי זה גדלים. אני אלך למשווה הזה שלי. כן, אני לא יודע איך זה 6.1 אינץ לעומת ה-5.8, מאיפה הגיעו עוד 0.3 אינצים. אבל בסדר. אני איבדתי את החלון, שיש לי שהשאיתם את החלונות פה. במחשב. אוקיי, אז זה 6.1 אינץ מסך, זאת אומרת יותר גדול מהמסך שיש בטן אס, אוקיי? אבל עם איכות מאוד דומה של טווח צבעים מאוד רחב, טרוטון, כל הדברים האלה, אבל... הנה אנחנו רואים אותו בהשוואה ל-8 פלוס אה, אה, עם הרבה יותר שטח משך לגובה לפחות לרוחב כמובן שזה עדיין קצת פחות. אה, קצת לא עוקבים אחרי מה שאני מנסה לסדר, אפל לא מקשיבים לי אבל בסדר. רגע מה אמרת שלרוחב זה קצת פחות? כן הוא יותר צר מהפלוס. הוא מגיע עם אותו 812 מה, מה הרזולוציה שלו? 828 אלוהים יעזור. אני מנסה לחפש פה את המסך. כן זה 1792-188 הוא יותר צר יותר זה הוא פחות חד 326 PPI זה לעומת ה-iPhone 10S ו-T�וס מק שהם 458 לא המסך הכי חד בעולם אבל עדיין. נחשב רטינה, רטינה נחשב חזק, חזק. לא, רואים לא, לא יודע איפה זה במונחים של uh, full hd yeah. שופר דופר אין לי מושג הוא בשדר גודל של פול hd קצת פחות מפול hd למי שהמונחים האלה מעניינים אותו. Um, אז פייס איי די כן דומה. דומה אותה מהירות עובד בלילה כל מה שמכירים הפייס איי די הקודם רק קצת רק יותר מהיר. רגע עוד משהו על המסך. אין לו 3D touch אמרת? אין לו 3D touch יש לו משהו חדש שנקרא הפטיק פידבק נכון? נכון בגלל שיש כל מיני קיצורים בלוקסקרין שהשתמשו ב3D touch גישה מהירה למצלמה לפנס דברים כאלה ואין לו 3D touch אז כן הם נתנו שם איזשהו... הפטיק דומה למה שיש בשעון לא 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 בטרקפדים של המחשבים נכון בטרקפדים. זה בעצם זה לא השפעה תלת זה לא אין דרך זה לא חישנים שמשפיעה תלת ממדית אלא פשוט מן מנוע שרוטט ונותן פידבק. הוא גורם לך להרגיש כאילו לחצת על כפתור ו... והניסיון שלנו עם אפל הדברים האלה במיוחד בכל שקשור לפידבקים אפל אין אחווריה באיך שהוא עושה את זה. כל מי ש... תיעל בתפריט ועשה סקרולינג למעלה על מה אתה יודע. כל מי שיש לו, דרך אגב זה, זה פתיק ת׳, לא? מה שיש לו ב... כן. בכפתור הום של השבע. מה שמטמטם זה שאם אתה מכבה את המחשב אז אתה לוחץ על הכפתור. נכון, אז הוא לא עושה כלום. כשמחיר קבוע אתה מבין ש... אז ה-8Wave ביוניקס בדיוק כמו שהיה באייפון טנס, טנס מקס, אין מה להתעכב על זה. המצלמה גם כן הקדמית זהה לחלוטין כי זה Face ID. האחורית כמו המצלמה הרחבה של הטנס והטנס מקס, עם הרבה טריקים תוכנתיים שמאפשרים לעשות עדיין תמונות פורטרט וכדומה. כמו שרב ציין שהיינו פה בשידור, ראינו את השידור, דומה למה שהפיקסל צבעים הזכרת? צבעים הכל תומך ב-p3 ב... לא, צבעים של מכשיר עצמו. לא, עוד הציינו נכון, הצבעים, האייפון טלפון מגיעים בשלושה. שתיים? שלושה. לאייפון או יש אפור, זהב ושחור, ולאייפון XR, 10R, יש כחול, שחור, קורל, שזה אלמוג או כתום. יש לבן יש צהוב ויש פרודקט רד, שפעם ראשונה שמכשיר יוצא עם פרודקט רד מההתחלה לדעתי. אולי חוץ מהאייפודים בזמנו. מה באייפודים לדעתי תמיד הגיעה פאזה אחרי אבל עדיין זה נחמד. ורק מאחורה הקדימה תמיד שחור. או לבן. לא פה הקדימה הכל שחור. אה פה אבל פרודקט רד שלי. תמיד היה לבן. אז עכשיו זה היה כן זה היה פרודקט רד... בגלל שאין קדימה. לא בצל. רגע, בשמונה, בשמונה היה פרודקט טרקט שחור נכון? כן, בפרודקט רייט, בשמונה זה פרודקט רייט עם <אז> פרודקט פרדיו. אז פשוט ב-10R. במסכים שחור. האלה אין בזל מקדימה. נכון, אז הכל שחור. אז הכל שחור כי אין לך בעצם... דרך אגב, ב-10S עם המסכי הולד האלה, השחור של המסך הוא כל כך שחור. שאתה לא רואה את הנוטש עם האזור הזה של התמונה הוא כרגע שחור זה ממש מעלים את הנוטש. ל... ב-LCD אתם תראו, הוא מוזיר אתכם מראש. המכשיר הזה יותר כבד מהטנס הוא 194 גרם לעומת לא 177 גרם. אה, וזהו, בוא נלך להשוות. הוא השנות. גם IP67 ולא IP68 אבל אותו A12 שזה מרשים מאוד. זה... זה, זה, אצל אפל זה כנראה הרבה מאוד גם קטע של חיסכון למה הם לייצר כמה מעטים גם מעבדים לא מעבדים שזה רק חיסכון, אני חושב לא שזה יוצר לדחוף הם... לך טכנולוגיות זה מאפשר להם לא. ללכת עם פייס איי די עד הסוף זה מאפשר להם לתת את המצלמה הטובה אבל כאילו רק עד השעה אחת זה מאפשר המון מהדברים שהם דיברו ב-AR והמון וב... דברים הם משתמשים במעבד ומבחינתם. עוד מכשירים עם המעבד הכי חדש מאפשר לטכנולוגיה להיות נפוצה יותר אצל יותר אנשים. נכון, זה, זה, זה אחד הדברים שהכי דוחפים את אפלס, אומרים שהיא דוחפת קדימה, תקנו מכשיר חדש, כי הוא רוצה לקדם את הטכנולוגיה. אבל אנחנו גם שמים לב שאם יש מכשיר שהוא מספיק חזק עם טכנולוגיה מספיק חזקה, גם תשאיר אותו הרבה יותר זמן אחורה. ה-5S נמכר הרבה מאוד זמן. כן. הוא עדיין נמכר במדינות משמעות בעולם, נראה לי רק עכשיו הם לגמרי יפסיקו עם זה, ה-SE יחליף אותו. אנחנו עוד נראה, ה-7 עדיין נמכר. הטכנולוגיה מספיק טובות כדי לשרוד אבל לא יתמכו בדברים הכי חדשים. עוד דבר שאפשר להגיד בתחום הטלפונים זה שבאיזשהו שלב הם עצרו העלו לבמה את ה-VP של Environmental אינברימנטל וסוסטיינביליטי <Sustainability>, כן. כדי <ש> לספר <ש> כמובן לזה שכל המכשירים האלה הם מאוד recyclable, ניתנים למחזור ושהם עשו שינויים עמוקים יותר החליפו כל מיני חומרים בלוג'יק בורד ו... בעוד משהו שאני לא זוכר, דיברו על הרמקולים שמאפשרים להם להשתמש פחות במחצבים יקרים, להשתמש יותר בחומרים ממוחזרים. זה שהם 100% renewable energy, כל אפל. כן, כל אפל 100%. החברה הגדולה הראשונה שעשתה את זה. אגב זה מטורף, אני חייב להגיד לכם שסתכל בספקים פה, על הלוקיישן. הוא משתמש ב-GPS, בגלונס, שזה של הרוסים. גלסנוס. לא גלסנוס. גלסנוס זה מה שהיה בהם בשנות ה-80, גלונס. <laughs> גלסנוס, <laughs> לא יודע מה זה היה. יצא לי אז סרטי 80's האלה. הוא משתמש גם בגלילאו והוא משתמש גם ב-QZSS שאני לא יודע אפילו מה זה אבל זה מטורף שהדבר הזה שיש לו בכיס מתחבר לארבע רשתות שונות של לוויינים כדי לה, לה, כאילו להציג לנו את המיקום. מטורף. שנייה רק בר שואל פה אני קופץ שנייה צידה נגיע לזה אבל בגלל ששאלת נענה עכשיו מתי יוצא מואבי למק ב-24 לספטמבר. חוץ עם השאח, יש משהו שהתן אר פחות טוב מהטן הקודם המסך זה המון והמצלמה הקדמית היא, הם, לא, היא המצלמה האחורית סליחה היא בודדת ולא כפולה אין את המצב. נראה לי דרך הוא הוא אגב שבסוללה הוא טוב יותר מהאקסס. תכף נגיע לזה בואו נראה את ההשוואות האלה yeah. אז אני פה עם המסך שמשווה בין הטנס לטנס מקס ל-10R רואים פה יפה את האפשרות בחירת צבעים רואים פה את הגדלי מסך, איפה זה דואל ואיפה זה לא דואל, ה-Face ID זה, ה-A12 דואה, הנה המים ככה רואים לנו יפה, שתי מטר, שתי מטר ומטר, wireless charging, עם כל ה-T chargers, איפה אתה מסתכל? זה ה-Compare iPhone model ah. ודפולט. לא אתה הלכת להשוות לי עכשיו SE <ל> <the> טיפה, עוד מעט נגיע לאחרים. השד להתרים. יודע מה. איזה דגם כדאי לקנות בארצות הברית מה לגבי האחריות בארץ אנחנו לא יודעים עדיין מושק, זה סופר מוקדם להגיד את זה. קנה את הדגם שאתה רוצה. בדרך כלל ברגע שגישה לטכנאים שיש להם גישה לדיס איקס ויודעים לראות את ההבדלים מקבלים הודעות מאפל אז נדע. אני חושב שזה או מחר מוחרתיים או סיכוי יותר טוב לקראת שישי להזמנות המוקדמות. לגבי האחריות בארץ זה גם בכלל קשה עד שזה לא יתחיל למכר בארץ אפשר לדעת במאה אחוז אבל אפשר ל� הקפיסיטי אז גם זה יש, גם יש זה דרך אגב ו... כבר כיסוי סיליקון ואור בחנות כן כן זה גם יצא דרך אגב כי זה ידוע על זה מראש שזה יהיה את הכיסויים האלה. Uh, הטנר מגיע ב 64 128 ו256 הטנס והטנס מקס מגיעים 64 אבל גם ב 256 ו-512. Uh, אז לגבי הדיספליי פה יש ממש השוואה יפה תראו את ההבדל בין אולד ל-LCD. באולד היחס קונטרסט מיליון לאחד. גולומי למה שיש לפלזמה שאתה אוהב פה. לעומת זאת ב-LCD זה 1400 לאחד שעדיין מרשים אני זוכר שדיברנו על 400 לאחד 600 לאחד מדובר על 1400 לאחד, פחות כאילו זה כמעט המקסימום אני חושב אם אתם רואים טלוויזיית lcd שכתבו לכם עד מיליון אחד זה בגלל איזשהו טריק שהם מרשים לא באמת אמיתי זה הטכנית 1400 לאחד זה כמעט המקסימום. אין טרי דיצץ כמו שאמרנו. הבריטנס דומה למשל דווקא, שזה יפה, ה-LCD והולד, המקסימום בריטנס דומה. Uh, הנה, אז יש לנו פה גם יפה בהבדילים של הגדלים, אז כן, ה-10R רחב יותר מה-10, בכמעט 5 מילימטר, uh, וגם גבוה ממנו, הוא ממש ה-10R בין ה-10S ל-10S MAX, גם במשקל, uh, פשוט מכשיר ביניים זה מוזול. זה... זה, אני לא יודע איך להגיד את זה. זהו, זול זה... צ'יפים בכולם A12, קאמרה קצת יותר פירוט על הקאמרה, על וידאו ריקורגי, תומך אייפון 10 תומך ב4K ב60, דרך אגב, 4K 60 פרמים, ה-10R זה אחד המכשירים הכי זונים בעולם שמצלמים ב4K 60 פרם פר שקד, דרך אגב. אולי, יש גם כל יש מיני גובו לו... וכאלה, אבל לא באיכויות האלה. יש לו מעבד שחזק כמו שלוש חלליות, אז כאילו זה מאפשר לו. אני די בטוח שהוא חזק יותר מ-95% מהדברים ששלחנו לחלל. <laughs> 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 ביחד. <laughs> <ב> <laughs> <ב> <laughs> <ב> <laughs> Uh, זהו כל השאר זה דברים uh, שוליים פה אני רואה כן um, אז אם בואו נחזור למחירים אהבתי שוויור פרייסינג אתה צריך ללחוץ על כפתור נפרד כדי שלא להרוס על עצמך. הטנס הפרייסינג שלהם כמו שאתה ציינת כבר מגיעים ב 999. Uh, 999 דולר עד בוא נלך לקצוות. בואי ווילה זה קרייר אחלה אני רוצה גולד. ואני רוצה 512, 1450 דולר. נעגל אל... בין 1000 ל-1450 דולר. Uh, סתם לצורך העניין אתה יודע כמה עולה האייפד הכי יקר? לא. גם כן, 1600 ומשהו דולר. כן, אבל זה, אתה מדבר על אייפד שיש לו מסך 13 אינץ', מעבד או... עוד יותר חזק מה11 ביוניק נכון? כי לאייפד תמיד יש איזה 11 ביוניק x או משהו כזה, ו... ויכול להוות מחשב. <ת>... זה טלפון. אתה מאוד רוצה אפל קר פלוס הם הוסיפו זה שכרתי שש את זה יש אפל קר פלוס עם ובא. גניבה ואובדן לא עם גניבה אה, ואובדן וואל? עוד 100 דולר 300 דולר כולל גניבה ואובדן. לכמה זמן ה השלושת לא. דולר האלה? וכמה אתה צריך מה ההשתתפות עצמית. כן. כי ישראלים יותר חשבו או, יש לי אחד פלוס 1+1. כן. <laughs> <laughs> כן נכון ניר אמר וגירד וזכנו. 1500 דולר זה מגוחך תתפלא. אין לי מה להגיד לכן, וכן, וכן. את זה, בתוכך זה כן, בקרקע. ניהול הזה, את הדיון הזה עם אלמוג קודם. המכשירים האלה, שפעם בעולם הנוקיה היו טלפונים, הם היום מכשירים שאנחנו פותחים אותם עשרות פעמים ביום, והם עושים בשבילנו המון דברים. החיים שלנו די תלויים בהם, זה מהמצלמה שלנו, והמוזיקה שלנו, וה-GPS שלנו, והמיילים שלנו, והרשתות החברתיות, אנחנו... המכשיר הזה היום הוא מאוד מאוד מרכזי בחיים שלנו, ולכן במובנים מסוימים, זה הגיוני זה כאילו המחירים כאילו זה שפוי זה לשלם דבר, דבר כזה כן כי בסופו של דבר שוב זה, זה כאילו ב, אם אני אגיד לכם שאתם לא יודע תקנו הם, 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 מחשב חדש לבית שאתם תשתמשו באופסנתר חדש ואתם תנגנו בו פעם בחודש אז זה יישמע לכם סביר אבל זה משהו שאתם פותחים אותו עשרות פעמים ביום כאילו צריך לסתכל על זה ככה מה הvalue שהוא נותן לי בחזרה גם עכשיו בסופו של דבר. יש גם דגמים ב-449 דולר, כאילו <laughs> צריך לזכור גם את זה. עם, מ-450 אה, דולר, בקפיצות של 50 דולר, עד 1,500 דולר תמצאו את מה שמתאים לכם. אל תקנו את האחי יקר, אל תקנו את האחי טוב אם אתם לא צריכים אותו. וזה גם אנחנו לדעתי, אולי עומר, לא יודע, לא נקנה את האחי יקרים וטובים פה, ואין סיבה אמיתית לעשות את זה, צריך לקנות בהתאם לצרכים ולשימוש שלכם. אחי יקר בקיצור. אלמוג הוא <laughs> מאוד, מאוד מאוד גיבור כי זה לא מהכסף שלו. <laughs> <laughs> זה כן, מה, מענק שחרור. <laughs> אחרי שתסגור את החובות שלך, עם מה שישאר במענק שחרור, תקנה בטירה נוקיה. רגע, 1450 דולר זה לטנס, לא לטנס מקס. אה, זה כן טנס מקס. <laughs> לא, לא, טנס מקס, טנס מקס. Okay, okay. <laughs> כי יש yes, your new iPhone 10 והמקס זה כאילו דגם של הטנס. אבל כן, אז אבל. <laughs> 10R מגיע החל מ-750 דולר ל-64 ג'יגה. אני קפצתי ישר אמרתי שזה ה ac החדש, זה לא ה ac החדש. מה שהוא ה ac החדש, בוא נעשה את ההשוואות האלה רגע. נחזור, נשווה דווקא את הדגמים הכי זולים של אפל. יש לנו פה דווקא מי שרואה באתר של אפל אפשרות להשוות בין כל הדגמים. אז ה-7 שעדיין נמכר, בוא נראה, ה-8 עדיין נמכר גם כן אני חושב. והטניס כבר לא נמכר, אבל איזה נראה מול מי להשוות. בוא נגיד מול ה -10R. סבבה? כל האותיות האלה ממש מבלבלות. אוקיי. אז ה-7 וה-8 זה המסך הכי קטן, זה נכון, עדיין עם A10 או A11, אין וויילס צארג'ינג זה אולי מה שידחוף אנשים לקנות את ה-8 הזה, אבל עדיין, האייפון 7, אה, 32 גיגה דרך אגב. למי אין וויילס צארג'ינג? לאייפון 7. לאייפון 7, לאייפון 7, לאייפון 7, 32 גיגה ב-450 דולר. כן. עכשיו זה מעט, סביר להניח שהמאה ה גיגה היה ל 599. כמה עלה SE? 549. 449 גם כן. אחרי זה יורידו אותו. זה מטורף ב-454 450 מרכיב של FE. ה-S הוא 6S, אל נכון? תסתכל. נכון, נכון. 6S, לא, אבל 6S. עם לפנים. מסך של 5S. בואו תקבל גם את המסך של ה-7 ואת החומרה של ה-7, זה דיל נהדר יחסית כאילו. זה ללא ספק, אנשים, יש נגן פעיל ברקע אצלכם? האמת שאתה אולי צודק אני מתנצל מראש זה לא זה אמור להפסיק עכשיו אני מצטער על המוסיק ואל חנן וכל מי ששמע אותנו נראה לי בשתי דקות האחרונות כן זה אמור להפסיק עכשיו. מצטער כן הייתי בטוח שזה לא יקרה. טעות שלי. מה שאם לא שמעתם אז דיברנו שנייה על האייפון 7 שהוא ב 450 דולר שזה דיל מעולה לטלפון ראשוני מי שרוצים לקנות לו אייפון אני חושב שאין משהו שאייפון 7 לא יכול להריץ בגדול. אולי לא הדברים הכי מתקדמים של הירקית לא הדברים הכי גדולים של Machine Learning, זה אבל הוא כן יכול לעשות כל מה שאייפון יכול לעשות אין לו Face ID, אין לו הרבה דברים שיש. שכייה אבל מי ש... אבל הוא רק לטלפון הוא תכף נהדר. אנחנו חיים בעולם שבו בני 10 מקבלים אייפון. אנחנו חיים בעולם שבו האייפון 7 או הטלפון שלי בחצי שנה האחרונה והוא נהדר. כאילו זה ואני יחסית ואני מריץ עליו בטות של iOS 12 ואני very high demand ואני כאילו. לא, אני גם עם אייפון 7 כבר שנתיים והוא סוחב סבבה לפעמים יש לו קטע שהוא נתקע אבל הוא סבבה ב-HOWA 12 אגב הוא אמור להיות יותר טוב. כי ה 12 רץ. כן, אני על ה 12 הוא אחלה. כן אני אגיד שוב פעם על הגדלים שב-X, ב-10S וב-10S Max, זה 64 256 512 אבל ב 10 r 64 128 ו-256 יש 128 פה. נכון זה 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 אין ספק שאני מאוד כאילו בעיניי זה שאין 200 אני התאכזבתי מהאקסס לא בגלל שהוא לא מכשיר טוב אלא בגלל מה שהמשמעויות שלו עבורי. א' ה10R יוצא מאוחר יותר בארצות הברית ומבחינתי במובן מסוים זה מאוחר מדי כי אני אהיה בארצות הברית לפני וה10R גם. מה עוד היה חסר לי בו? היה חסר לי בו עוד משהו, לא זוכר. ב-10S, שהוא רלוונטי יותר, אין 128 ובגלל ש-64 דגם הכניסה הוא יחסית קטן למה שכבר בעולם שלנו, ועם מצלמות חזקות, okay, ואילו okay, חזק 500. צריך, אז אתה מתחיל ב-256. ה-256 הוא כבר לא 1,000 דולר, הוא 1,150 דולר. כאילו האנטרי, אם אתה רוצה לשם להיכנס ב 1150 זה לא מעט בכלל. קיצר יאללה זה... שאלה אחרונה לגבי אייפונים לפני שנעבור לשעון יכולים לחדד איך הטנר יעבוד בלי טרידיצס יש לחיצה ארוכה סוג של כבר עכשיו הרי הרבה מהאלמנטים של טרידיצס עובדים עם לחיצה ארוכה נגיד לי יש לי SE במקרה אז זה עובד שמה פשוט אין לי דרך לדעת שאני שיאמתי את הלחיצה ארוכה. או... איזשהו פידבק תגובה למה שאני עושה אז בטלפון ב-10R יהיה פידבק חזרה שאומר אוקיי לחצת מספיק הנה אני מביא לך את הסקנדרי אקשן או מה שרצית לעשות yeah. אז yeah. יש סוג של זה. Yeah. רק לך אין סאונד פתאום בר נראה לי שרק לך אין סאונד פתאום אני חושב שכולם שומעים. תראו בסוף אנחנו מדברים על טלפון מאוד דומה לאייפון 10 שהיה קודם כל אלה כל השלושה הם מאוד מאוד דומים עם וריאציות שונות כן מצלמה לא מצלמה מסך כזה מסך אחר אבל זה אייפון 10. זה בסוף אתה מחזיק עם, עם כל ה-Face ID, ועם ה-N home button ולכן יש את הג'סטשרים ואני חושב שזה מה שצריך להגיד על זה, זה זה הדגם. שבה שנה אחרי הוא סוג כן. של מין מתיחת פנים, אספקים מעודכנים, מכשיר דומה. כמו תמיין. בגלל זה שאלתי קודם מה ההבדל בין ה-10R ל-10. וזה אמרת... ה uh, 8 12 ביוניק בעיקר, המסך OLD, והמסך יותר קטן, כאילו פיזית מסך יותר קטן. ל-10 יש מסך טוב יותר, אבל קטן יותר. טובה יותר למה, אה, קטן יותר, נכון, ב... Uh, מסך טוב יותר, מצלמה, מצלמה טובה. מצלמה לא יותר טובה, פשוט העניין של הדואלנס. של הדואלנס. מצלמה יותר טובה בבתי נת. מעניין, דרך אגב, אם בעדכון ייתנו לאייפון 10 חלק מהיכולות החדשות של המצלמה כן, שיש, אבל שיש I, באלה. כן, אבל ISP זה דבר פיזי. אם אציגנט פרוססינג זה דבר פיזי, שיהיה קשה להתאים אותו, אבל מה שתלוי באלגוריתמים ודברים כאלה, שיפורים כן. אוקיי שנעבור לשעון. כן. בוא נדבר על מה שמעניין באמת. לפני שנעבור לשעון הם דיברו על ההומפודים עם עדכונים להומפוד פחות מעניין לאפל טבעי דולבי ויזן ובלה בלה בלה וכמו שציינתי המקו-אס מוהבי יוצא ב-24 לתי. ולגבי האייר פאואר כנראה שזה לא יצא ב-2018. מה שפה שואל מעניינת מה לגבי מים האפל נותנת אחריות עבור קורוזיה להיכנס עם האיופון למים לא עדיין נזקי מים לא מחושים באחריות. מישהו עשה... אני יודע שזה נשמע סותר, אבל לא, עדיין, עסקי מים לא מכוסים באחריות. מישהו פה הראה את המחירים של האייפונים ממקסיקו, ועשה את החישוב שהדגם של ה-XS, srs Max, עולה במקסיקו 35,499 דולר מקסיקני, whatever that is, אני לא יודע, שזה שווה ל-401 משכורות מינימום במקסיקו. כאילו, 400 חודשי משכורת מינימום. כמעט ש... כמו דירה בישראל. כן, זה מטורף, זה מטורף. אה, אוקיי, אז בואו נדבר על האפל וואטס, שבצורה מפתיעה, למרות ששמענו אותו בסוף. רגע רגע, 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 לפני אפל וואטס, חידה, מה זה ה-R ב-10R? פיל שילר לא הזכיר את זה. טים קוק לא הזכיר את זה. וזה לא, אנחנו חשבנו שזה רהב, אבל כנראה שלא. כן, זה מה לא זה ה R? אולי זה, זה רוזנברג. לא אה, ציינו את זה. אז אם מישהו גילה שנשמח שיש רגולר. רגולר. יש לנו אקסר שמורד, אקסר זה ורגולר, לא יודע. רגיל. אני יודע. וואי, חזק. אייפונטיין רגיל. שעון. שואל אותנו מה ההבדל בין IP67 ל-IP68, זה מוביל אותנו כבר לשעון אז. IP68. עוד רגע, עוד רגע, עוד רגע, עוד רגע, עוד מלא בטוויטר עכשיו ו... מתרעמים על זה שהאייפון הראשון עלה 199 דולר ופתאום האייפונים עולים אלף וזה. האייפון הראשון לא עלה 199 דולר. עלה זה 5... 90... 649 זה, לא? זה 199 5... דולר 5... היה עם סבסוד של חברת סלולר אחרי שלקח את הפלנד לשלוש שנים. האייפון 30. הראשון עלה 599 דולר עם סבסוד. לא. אחרי כמה חודשים הורידו אותו ונתנו לכולם 100 דולר גיפקארד מתנה. אה אוקיי זהו. זאת זה... הראשון עלה 599 דולר. ו... כולל הסבסוד אז כן אז שתמו. אז איי פי ש... רגע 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 עוד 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 אני רואה דברים בטוויטר. זה פרס אחר לגמרי. אני חייב להגיד עוד משהו אחד אנחנו כל הזמן מתלוננים. יש את הדיון שמתנהל עכשיו לאחרונה הרבה אם זה הגיוני שזה התחיל אחרי אייפון 10 שמכשירים בכלל עולים מעל אלף דולר למכשיר סלולרי, וצריך להזכיר שוב פעם אני רוצה צריך לחדד את זה. זה המכשירים הכי טובים הכי מתקדמים עם הטכנולוגיה הכי טובה שחברה כמו אפל מסוגלת להוציא. אוקיי על אלה אנחנו מדברים עם מסכים הכי גדולים עם השתי מצלמות עם כל מה שהם יצליחו לארוז. זה עולה המון המון כסף ושוב לא חייבים. מי שרוצה מכשיר ב 600 דולר כי זה נכון נראה יותר טוב יש מכשיר ב 600 דולר הוא עושה המון דברים מעולה הוא יספיק לכם לכל מה שאתם רוצים אחלה מצלמה ואחלה הכל, מי שרוצה מכשיר ב 500 דולר. וזה יש. צריך לזכור כאילו שזה לא שם. אייפון עולה היום 1500 דולר כאילו זה לא הסטייטמנט אייפון עולה היום כל מיני מחירים תלוי איזה אייפון זה כמו שלפולצוואגן uh, יש מכוניות שעולות 300 אלף שקל ויש מכוניות שעולות 60 אלף שקל אז פולצוואגן לא עולה של 300 אלף שקל תלוי איזה דגם בחרת. תבחרו את היקר זה באמת הולך להיות יקר ככה זה עובד בחיים כאילו זה. אם אייפון יש לכם אני מאמין לפחות לא משנה באיזה תאוריות תיאור, קונספירציות מאמינים לפחות שנתיים של תמיכה מלאה שנתיים של מכשיר יעלה יעבוד פול פורס, אחרי זה זה כבר יותר עניין של באמת דעיכה שימוש וכדומה זה שנתיים של תמיכה מלאה כי הם מוכרים שנתיים אחריות למכשירים האלה. אני יש... חושב דרך אגב שהסייקלים של אייפונים אני מרגיש את זה גם עלינו. שפעם כל שנתיים היית מחליף אייפון? אני חושב ש... שזה... אלף כל אנחנו עדיין נחליף כל שנה שנתיים אנחנו יכולים להחליף פחות אנחנו על בשורה התחתונה הייתי עד לא מזמן עם 6s שחיכה ו6s מה קרה מאז היה 7-8 לא היה 7-8 וכאילו 3 זה סייקל של 3 שנים שחיכה כשאני עברתי במקרה. הצלחתי להשיג אחד אחר בינתיים אבל אני בסייקל של שלוש שנים כבר וזה משמעותי. אני קפצתי מהחמש אס לשבע. היה לי באמצע את האס אי כי החמש אס שלי מת. אז היה לך גם שש אס ושבע. נכון. עכשיו אתה עושה משבע אולי תשדרג. כן אולי. אז אני אומר הסייקל היה פעם שנתיים. זה מבלבל שנתיים. שבע לתן כי היה רק את השמונה לא היה שבע אס בדרך. כן נכון. נכון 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 נכון. הם גורמים לך לחשוב שזה שלך אתה מכסיר כבר שלוש שנים. כן. זה גם סוג של גאונות. גם ממורמר מזה שאין תשע. לא, לא ממורמר, <laughs> לי היה חמש. איך <laughs> תחפש ש... בוויקיפדיה? להראי ארבע. <laughs> אוקיי. לרי... <laughs> מה זה היה חסר? להראי ארבע? <laughs> או להראי חמש היה? פעם אחרונה שמעתי משהו בוויקיפדיה שמעת <שמורתי laughs> לי זה רגבי ים בסימינור זה מעדיף שלא. לפני הגיוס שלי. אז שרון שאל מה ההבדל, אם IP67 ל-IP68 באייפון זה לא משנה זה אותו הבדל בכל דבר זה תקן. IP67 אומר אומר חצי שעה מטר אז IP68 אומר שעתיים במטר. ב-2 מטר, לא זוכר. יש הבדל משמעותי כאילו בכמות הזמן שאפשר להיות מתחת ללחץ מסוים של מים. זה ההבדל. סליחה, בשעונים פשוט הגענו לתקן הרבה יותר גדול נכון? של 50 מטר, משהו כזה, הגענו בשעונים. בשעונים? כן, 50 מטר. 50 מטר או 30 מטר, התקן כבר של ממש עונת שלילה כאילו מה שנקרא. מישהו מציין דרך אגב אנחנו כל הזמן מדברים על הניגודיות של השחורים אחד למיליון אחד לזה מישהו מציין מישהו מציין פה בטוויטר שהמקרינים של אפל. יש להם ניגודיות כל כך טובה כדי להראות את הניגודיות של המכשירים שלהם את הדברים ب... האלה שאין אה... אף אחד כאילו שיש לו מקרנים כאלה פחות או יותר לא רואים כאלה מקרנים אה, כזאת איכות של פרויקטור. <דולוג> נכון זה זה בגלל זה הם הקימו את הסטיב זוצי יותר כדי שיכלו כי הם כבר כמה פעמים שחקו שחבל שאין לנו מכרן יותר טוב כדי להראות לכם את התמונות האלה זה עדיין יכול להתקרב כי גם יש להם את הפורקי הכי מתקדם זה דווקא יכול להראות את מה שיש באייפון 10S מרקס בארזולדה הכי מתקדמת זה עדיין לא אותו פיפי איי אבל עדיין זה זה מספיק קרוב כדי להדגים את זה במיוחד הניגודיות כן אז בואו נדבר על השעון. אני צריך לדפדף אחורה בשביל זה. שומעים את הרעש של הדפים? אז השעון החדש בניגוד לבלגן השמות עם האייפונים פשוט סיר ספור עדיין נראה לא יודע עוד כמה זמן נוכל לדבר על הדור הראשון לעומת סדרה אחת מתי שהוא ישכחו לנו מזה אבל עדיין זה קיים סדרה אחת, שלוש וארבע. הוא יפה תפסיק לראייר ניר. לא לא גולת הכותרת של האירוע לדעתי והוא הרבה יותר מרגש מהאייפון. לפחות לדעתי. כי יש פה משהו חדש יש פה דיזיין חדש, שאומנם מאוד דומה לדיזיין הקודם ונתחיל בזה המסכים גדולים יותר אם היינו קודם 38 מילימטר ו-42 מילימטר אז עכשיו אנחנו ב-40 מילימטר ב 44 מילימטר זה נשמע מעט אבל זה יוצא 30 אחוז יותר uh, real estate בגודל המסך. Uh, הפינות גם קצת יותר מעוגלות. Uh, הם גדולים פיזית או פשוט. עשו את המסך פול סקרין כאילו לא הם uh, הגידו לו את המסך הוא לא לפחות מה שנורא נגיד אם אתה רואה את היחס בין הרצועה למסגרת הוא מאוד כן, או... זה פיזית אותו דבר כן. oh. אבל בג... בגלל שהגודל נמדד לפי גודל המסך הנצפה שינו את זה ל44 44 מילימטר 38 מילימטר. לא האמת שזה הסימקו, אני לא חושב שהוא חריף מספיק בשביל זה הוא סתם רשם שזה מעניין לא נראה לי שהוא התכוון. שואלים מה עם האיירפוד אין שום חדש תחת האיירפוד זה עדיין המוצר הכי טוב של אפל לדעתי מהשנים האחרונות אין לו דגם חדש אני מת עליו אין לו כרגע חדש. אם יצא האיירפאוור אז יצא קייס חדש לא יודע לגבי אוזניות חדשות. אתה היה אמור לצאת האיירפאוור? לפני שנה בדיוק. לפני שנה הם אמרו. לפני שנה הם אמרו. למה זה מתעכב כל כך זה לא בסך הכל משדר חשמל באוויר לא, כי זה אמור להיות תקן. אני גם אוהב את הדור הזה זה לא בסך הכל משדר חשמל באוויר כאילו מה סיפור. אני חושב שזה תלוי במה שאפל מצפה שזה שזה יוכל להטעין שלושה דברים בו זמנית עם אותו עם אותו חיבור לחשמל אחד נקרא זה ככה גם אם יש לכם מתאינים משולבים תכלס זה שתי מתאינים בפנים שמתאינים במקביל הם רוצים מתאין אחד שיתאין שלושה ושאיפה שתניח את זה זה יוטען. זה אולי הדבר הכי קשה לעשות אז כנראה שהם נתקלו במגבלות טכניות אולי גם בירוקרטיות כי זה תקן חדש שלא חלק מ-Chip שהם צריכים לאשר אותו ולא הצליחו אני לא יודע לא יודע מה קורה בטח איך תבוא על זה עוד ספרים על העניין הזה. טוב אנחנו עם התמונה של האפלוורצל בוא נדבר עליו קצת אז מדברים על סירייס 4 הם אומרים שזה בין 32 35 אחוז מסך גדול יותר אני איבדתי את כל יכולות המתמטיקה שלי כדי להבין איך הם מגיעים לחישוב הזה. כן, איך אתה מ-38 ל-40 מילימטר זה 30 אחוז. באלכסון. עדיין, <laughs> אני לא יודע. לא יודע, אין לי מושג, אה, אבל בסדר. לא, אבל השאלה גם כשאתה סופר את ה-38 ו-40 מילימטרים, אם, תסו... אם זה באמת המסגרת או המסך, מה אתה סופר פה, אני לא אני יודע. לא, משך לדעתי, נצפה. לדעתי, מסך נצפה. <laughs> כן, לדעתי פיזית מסך. לא, אתה יודע מה, אתה יודע אני מה, לא אני חושב. חוזר בי, אני חושב שהם הגדילו את הזכוכית קצת יותר על חשבון המסגרת יוק. אלומיניום. בדיוק. ואז יש לך יותר מסך, הגודל הפיזי, על אותו גודל. יותר מסך, עדיין יש מסגרת סחורה משביב. אבל המסך הנצפה יותר גדול יכול להיות הם פשוט כיסכו מהלומיניום ורכיב יותר זכוכית יכול להיות מאוד כי אם אתם בוא נגיד אם אתה מסתכל למעלה בואו כולנו נסתכל על השוני קדימה אנחנו מסתכלים למעלה רואים את האלומינים רואים את המסגרת האלומיניום מסביב כנראה שבחדש לא יראו את האלומיניום מסביב יראו עוד מסך שהוא עכשיו יהיה שחור אני לא יודע אני מסתכל פה בתמונה שנמצאת לי מול העיניים וזה נראה שזה זה דומה אבל כנראה ש. לא לא תסתכל אם תסתכל על האפל וואץ' ב, ב, באתר שלהם אתה רואה שההבדל בין הזכוכית המרחק בין הזכוכית לכפתור הוא. לא משנה זה גם ככה פה. <laughs> כן בדיוק <laughs> לא, לא, זה, זה נראה שווה. אחרת אבל תהרגו אותי אפל לא יוצא לשים שום תמונה שאתה יכול להבין מה <laughs> כן. יכול לא להיות שזה בכוונה. אוקיי <laughs> <laughs> okay. אז בוא נדבר על זה קצת אבל ממש קצת כי היא כבר 11 uh, וחצי. דווקא <laughs> על זה צריך לדבר הרבה אבל בסדר. Uh, אז השיר אפור <laughs> המסך הנראה גדול יותר אנחנו יכולים לראות <laughs> יותר פרטים. Uh, לדוגמה אפשר לראות עד uh, בווטס פייש חדש הם הוציאו 8 קומפליקיישן 8 גאדג'טים משנים על המשך יש שיגידו גם 9 כי גם נגיד התאריך או תאריך ויום או משהו בנפרד אז 8 או 9 קומפליקיישן בבת אחת ווטס פייש חדש בכלל יש פה הרבה ווטס פיישים חדשים פנים חדשות לשעון הכל מבית אפל אין שום דבר צודקים עדיין חוץ מנייקי והרמז כמובן אבל שום דבר שהם פותחים אז הווארד החדש הוא עם שמונה קומפליקיישנס מה שאהבתי שמה שלא ראיתי את זה במה שדלף יש אפשרות לשים פרצופים עד ארבע פרצופים נראה לי וזה חיוג מהיר. זה מגניב סך הכל חיוג מהיר לארבע אנשים בוא נגיד זה ככה אם זה איכשהו יקרה ישתלב כסף והכל זה אחלה דבר לילדים. כאילו או לזקנים שיש להם פשוט רואים למי מחייג הם רואים את התמונות לחייג אליהם בגרסה הראשונה. בגרסה הראשונה כשהיית לוחץ על הכפתור הצדדי היה לך כזה עיגול שאתה יכול לבחור 12 אנשים עם תמונות הורידו את זה משום מה נכון כי זה היה רק לשלוח הודעות ואת ההודעות המוזרות כן אבל עכשיו זה ממש להתקשר ממש להתקשר. אפשר להשאיר ארבע אזורי זמן למשל ארבע נתוני בריאות שונים וכדומה אז יש מודולר פייש גם כן מורכב יותר בוא נראה אם בוא נלך לדיזיין פה קרינת uv הנה זה הדיזיין. מאוד יפה לא נראה לכם את השרט עכשיו תראה את המאחורה של הנה הנה תמונה אחת מלמעלה מה אני אגיד לכם יכול להיות שזה כן זה בדיוק אותו. משהו. הם הגדילו משהו באמת שאין לי מושג יבואו הפדנטים ביום ימיים הקרובים הם דודו לכם בדיוק אין לי דרך להגיד את זה אבל הדבר הכי חשוב הוא שהרצועות מתאימות כן אחד את הדברים הכי חכמים שאפל עשתה שמרוויחים אני מאמין טונות של כסף מרצועות רצועות מתאימות קל להחליף אותם זה אלמנט אופנתי זה מאוד מאוד שימושי. והרצועות ממשיכים כבר כמעט 4-5 שנים שאקססוריז מתאימים תואמים אחורה אני לא חושב שהיה את זה במוצר טכנולוגי כבר כן. שנים אפילו זה מוצר אופנה. נכון. והרצועה זהו. פה היא חלק הרבה רצועות זה חלק מהמוצר אנחנו רוצים והם לא לראות. מוכרים אותם רצועות כל שלושה ארבעה חודשים מתחלפים רצועות כן, יש כן, רצועות כן. חדשות. ויש עכשיו נהיה קולקטבלס וכאלה שהתייקרו. וכאלה, הנה אז דוגמה ל-Watch Face in Watch Face שאנחנו רואים uh, גם שיר uh, uh, וגם האקטיביטי uh, דוגמה הלכת אחת אקטיביטי, טיים זון שזה מאוד נחמד עם הלם כל מה שקשור לפוקוס של שעון, קצב לב, ולב זה מאוד דבר מאוד חשוב, טמפרטורה, מצב ירח, מצב כדור הארץ, ב-EI, דבר מאוד יפה. הדיגיטל קראון השתנה בגרסה שלולרית אין אדום על כל מסך אלא רק איזה עיגול אדום עדין. וגם עכשיו כשהם מסובבים את הקראון מקבלים פידבק, פידבק דיגיטלי אלקטרוני לא אמיתי, על שמשובבים אותו, זה נחמד לשמוע קליקים אבל בלי השכנה של משהו פיזי. מה קורה פה? מה אני רואה? מה את רוצה ממני? את אבא שלי בחנות של אפל בפאלו אלטו רואה את ההכרזה. איזה מטה. יש פה תמונה יפה של העובי של המכשיר, אני חושב שהמכשיר טיפה יותר דק. Uh, כן הוא יותר דק. Okay, אוקיי יותר דק אבל עדיין יש את הבליטה למטה תכף נראה מה הבליטה הזאת עושה. שלדעתי אגב יותר יפה מעל, למעלה של המכשיר. את סתם את סטיב דובס. איך אמר את זה? שהאיימק האחורה של האיימק יותר יפה מהקדימה של שר המחשבים. כשהוא הכריז על האיימק הראשון האיימק טריג'י uh, uh, הראשון. G3. ציטטת אותו בוא לא נודע. אוקיי yeah. uh, okay, מה החדש לנו מאחורה יש אלקטרקל הארצ'ר גם הדיגיטל קראון אלקטרוד. Uh, וגם בקריסטל uh, אלקטרוד וגם אופטיקל הרד סנסור ובלה בלה בלה שתכף נדבר על זה יותר לעומק. Uh, מעבד חדש, uh, S4, uh, 60, כל סדרי רפור. 64, 64 ביט? 64 ביט הראשון בשעון, אנחנו חושבים שזה הראשון בשעון בכלל אי פעם. דואל קור. כולם ממשיכים לנסות להוציא מעבדים לשעונים ומעבדים מוקטנים ואפל בינתיים עוקפת את כולם. ספיקר חזק ב-50 אחוז זה יפה מאוד. מרשים. המיקרופון מבודד יותר רעשים יותר טוב. ומה שהם הוסיפו לא יודע אם הם אומרים את זה פה גם מאחור גם הוסיפו אנטנות רוחביות שמקיפות את כל המכשירים למטה אז יש יותר קליטה יותר טובה. אם היה הרבה תלונות על הקליטה שלולרית באייפון סדרה שלוש. טוב שלא קניתי אותה אם ככה. כן אז עכשיו עם אנטנות הרבה יותר טובות. מיקרופון הרבה יותר רגיש ומבודד מרעשים ורמקול יותר חזק שאפשר לשמוע קצת הרבה יותר שמיש לשימושים הנה דוגמאות לכל מה שיש לנו יש לנו watch שירש 4 הרגיל שירש 4 נייקי ניקי אדישן והרמז אדישן והשיר של 3 עדיין נמכר. אוקיי זה הדיזיין עכשיו בוא נדבר על בריאות קצת. זה מעניין שיש להם עכשיו פייסים כאלה. יש את הפייסים שמנצלים את השחור של המסך כדי להיטמע ויש עכשיו כל מיני פייסים שדווקא שמים מין background כזה מאוד מתגאים כאילו כן, בדיוק זה מעניין כן. גם בהרמס גם בנייקה החדשים. אני, בגלל שנראה לי זה תופש יותר שטח נראה מהשעון אם זה בקודם היית רואה משהו כזה מלא זה היה נראה לך כמו מין ריבוע קטן כמו שראו בתמונה פה ריבוע כזה אתה רואה יותר מידה אתה משביב ובאחורים זה נראה קצת יותר נמתח קצת יותר על כל המוסך אז זה קצת יותר מרשים ככה. אני חושב שאפל וכל האנליסטים וכולם יגידו את זה אפל הגיע למסקנה שהשעון משמש שני דברים עיקריים שלושה הם הוסיפו שלושה לא מה שאנשים משתמשים בו בדרך כלל נוטיפיקיישנס okay. okay. ואל עם כל האפליקציות ואינטרקציות וחדשות והקלטות. נוטיפיקציות ובריאות זה הדברים שאנשים אחרי <אנס> שאתם, מסתמש רוצים לראות יותר מידע נדחף אליהם מהמכשיר שלהם כל מיני דברים שזה סופר ב-Watch 5 עם שירי שירי פייס שנותן לו פרואקטיב אינפורמיישן וווטס פייס וקומפליקיישן חדשים שיכולים לעשות אז. ובריאות. היה להם שלושה אייקונים היה להם אייקון של לב היה להם את העיגולים של האקטיביטי מה היה האייקון השלישי. שהם ירו על המסך. אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה uh, קומיוניקיישן אה אוקיי זה מה שכאילו זה יותר הם הוסיפו בגלל הסלולרי בוא נגיד שזה לנישה מסוים מאוד חשוב אני מסתכלים על התמונה הגדולה על כולם מה שמשותף לכולם זה מוטיפיקיישן והרס. אז מה הם הוסיפו להרס? הם יפה הם אומרים פה פארט גרדיאן פארט גורו גורו במובן של מסביר לך איך לפנותו וגרדיאן שומר עליך על דברים שקורים לך כאילו באופן סביל. אז זה מאוד נחמד. הרבה מילים הרבה מילים אבל הכי חשוב שורה תחתונה הדבר הכי חשוב שיש למכשיר הזה אקג על אה, כף היד או גב היד או זרוע היד או וואטאבר. אפשר לציין דרך אגב שבדגם הנוכחי כאילו עד סדרה 4 כאילו 1, 2 ו3 כן יש מה דופק בגב השעון והוא משמש למדידות של הלב של הדופק וכל מה שקשור לאקטיביטי הוא, הוא היה שם מההתחלה. ולא, ולא מזמן אפל הוסיפו כאילו, את אפשרות לזהות אי סדירות בקצב הלב, זה היה משהו. מה שהם עושים זה הם ראו, אם הם רואים שבכמה פעמים בדקות האחרונות הקצב של לב שלך עלה נגיד מעל 100, 100, למרות שלא נראה שאת עושה אקטיביטי כלשהו, כן. אז הם יזהירו אותך, זה קורה לי יותר מדי פעמים אבל, למען אבל האמת. אבל זה אינדיקציה שהרבה פעמים אינדיקציה ל, של, של, של מצב שקורה לקראת התקף לב. וכבר על זה, בלי קשר לכל מה שעכשיו קרה בארבע, הרבה אנשים דיווחו שזה יציל להם את החיים. הם קיבלו נוטיפוקציה, הלכו לרופא, גילו שוואלה הם כרגע... הלכו שכאן פוטבול, אם אני לא טועה, היה זה משהו. כל מיני משהו. סיפורים כאלה, וגילו שכרגע הם בעצם חווים התקף לב, או לפני התקף לב. כן, ו... לקראת. אפל לקחו את הדבר הזה אקסטרה סטפ, והוסיפו בגב השעון עכשיו מעבר למה דופק האופטי. גם שתי אלקטרודות אה, מת, מתכת שכשנוגעים בקראון, crown כן. בכפתור המתגלגל הזה, אה, זה סוגר מעגל בעצם ועושה ממש מדידת אק"ג אמיתית באישור ה-FDA שזה מאוד מאוד מרשים, אני חושב שזו פעם ראשונה ש-FDA אישרו אק"ג כזה okay. למשתמשים... Over the counter uh, זה נקרא. Over the How counter, מוצר okay. שהוא ללא מרשם. אק"ג תמיד הייתה, ת'איך לבקש מה... מהרוקח עם אישור מרופא והכל לקחת אק"ג אלקטרודות אותו וכדומה אז זה המוצר הראשון שהוא אה, ללא מרשם. אה, מד אה, דופק זה דבר שהוא אתה צריך הוא מודד פעם בדקה אני חושב או משהו כזה או שאתה יכול לבקש תמדוד לי עכשיו או כמה פעמים ברצף אבל זה משהו מאוד אקטיבי ומשהו שצריך לעשות אה, סליחה משהו שהוא פסיבי משהו שאתה צריך ליזום אותו. והאק"ג זה משהו שאולי אתה עדיין יוזם אותו אבל הוא ימדוד לך באופן רציף את קצב הלב את הריתם. וייתן לך את הממצאים. והדבר הנוסף שהם עשו עד היום, למשל אם היית רוצה להשתמש בנתונים בכל מה שהבריאות שהוציא לך היית צריך למצוא דרך לעשות אקספורט, למצוא את אפליקציה קצת גימל להדפיש במחשב משהו, שוק של אקספורט מוזר כזה, וללכת לרופא ולקוות שיבין ובכלל לא יודע מורא, מה אתה רוצה מהחיים שלו. רק במקומות מסוימים בארצות הברית יש שיתופי פעולה עם קופות חולים של וביטוחים מסוימים שיש להם שיתוף פעולה שהם יכולים אוטומטית לקחת מידע מהשע שכל דוח אק"ג אתה יכול לייצא אותו ל-PDF, וזה PDF שכל רופא קרדיאולוג יכול להבין אותו, גם רופא משפחה עם אק"ג, קצב לאורך זמן, קצב לב, גרף והכל, והוא שימושי לכולם. זה פעם ראשונה שמידע שהוא, שאתה יכול להוציא מהשעון הוא מידע רפואי מהימן ושמיש לכל אדם מול כל רופא כמעט על כדור הארץ, לא באמצעות איזושהי תוכנית או השיתוף פעולה מיוחדת, אז זה גם דבר מאוד מאוד חשוב. זה פסיכופטי לגמרי, זה ממש מטורף. אני לא יודע אם פסיכופתי זה השם שהייתי אומר. לא, אבל זה די מטורף. פסיכופתי זה נורולוגי וקרדיאולוגי. אוקיי, אבל זה די מטורף שיש לך מכשיר על היד שאתה יכול להביא אותו לדוקטור ועכשיו הוא מנטר לך את הקצב לב כל הזמן. אז כאילו במקום אנשים שהולכים עם אק"ג וכל מיני כאלו זה בהחלט יש בזה. האק"ג דרך אגב הוא ל-30 שניות וזה עובד במשולב. אתה צריך ללחוץ על הדיגיטל קראון. ו... כי הדיגל קראונט הוא גם מודד, סוגר. כי זה, זה גם הדרך, כי את מודדים, כנראה שגם בדיגל קראונט יש אלקטרודה, כן, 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 כן אותו, וגם מעגל, מאחורה. בדיוק, וגם את סוגר אחורה. מעגל, הם מדגימו איך הסיגנל החשמלי בגוף יוצא מהלב, עובר דרך הכתפיים לשתי הידיים, ובמעגל שבין היד הזאת ליד הזאת, זאת אומרת בין הקראונט לסנסור הוא yeah, מודד, זה, מודד זה משהו. זה שיעורי בית לילדים בבית, תבינו ממה מורכבת המילה אלקטרוקרדיוגרם. ואז תבינו מה מה איך זה עובד. מה זה פשוט? מה זה פשוט? סתם, לא יודע. מה זה אלקטרו קרדיו? יאללה, זה הזמן שאנחנו משפילים? את משהו חשמל שמעביר כזה דרך הגוף. מה זה אלקטרו? חשמל. מה זה קרדיו? חשמל. לב. קרדיו זה לב וגרם וגרפית. אני יודע מה זה קרדיו כי הלכתי לקרדיולוג כדי להוריד פרופיל אז. אתה עוד לא השתחררת רשמית אני חושב נכון? לא עדיין לא. עוד חוד. טוב לדעת. איך עבדת על הרופא כדי זה? ציין. לא בצבא, אם רק הייתי מכיר מישהו במצח. זה לא היה בצבא, זה היה לפני, הוא רשם שאסור לי לרוץ איתו משתי קילומטר כי אני גבוה עובר הזה. אז אני יכלתי להגיד. סתם כי זה לא נראה טוב בעין. להבדיל מכל אנשים שרצים מרתונים, צריכים כדורסל וזה, שהם... לא, לא, זה לגמרי, הוא לא היה אמור לרשום. יסלח לרופא שרטון של מנות פול. אוקיי <şu word> okay, מה עוד אז לגבי כל הבריאות הם ממש התגאו בזה וזה באמת מסוג הדברים ששווה להיות גאה בזה. quality מעניין. יש לנו את המידע הזה אגב. אני לא חושב אני לא יודע אם השעון יכול להגיד את זה אבל. לא הם מביאים את זה מידאטאבייס חיצוני כנראה. אולי מביאים את זה מבוסס לוקיישן שלך. אבל זה נתונים שלא הציגו אותם קודם גם quality וגם UV כקרינה. היו באינדקס וזה סופר מעניין שהם הוסיפו אותם לשעון עכשיו מאוד מעניין אותי מאיפה מביאים את הנתונים האלה. ועוד דרך בה השעון יכול להציל חיים. מעניין באמת. זיהוי נפילות. זיהוי נפילות מכל מיני סוגות נפילות קדימה נפילות אחורה כל מיני סוגי נפילות. גם מזהה שנפלת וגם אם תוך דקה אני חושב לא קמת או חצי דקה. אז זה גם נשלח אוטומטית סמס חירום. מזה שנפלת הוא אומר נראה לי שנפלת אם אתה רוצה לעשות שיחת חירום ל-SOS כאילו זה מופיע כמשהו מקוצר. אמרת ש-SOS כן. ואם לא הגבת תוך דקה אז הוא מבצע את השיחת SOS לבד. כן. ואחר כך מעניין לראות אם אפל יפרסמו סטטיסטיקות כלשהן גם אם הם לא יהיו אקיורט לגבי כמה. כמה ביג דאטה יש פה? יש פה המון, הרי הם יודעים על מי קנה את האייפון, אני יודע, אנשים אסכנזים גמלונים נופלים יותר מאנשים רגילים, יש לא, יש פה מולד, יש פה מולד, להבין כמה פעמים במהלך שנה אנשים יפלו, לא יעשו שום פעולה מצידם, תצא שיחת SOS והחיים שלי ינצלו בעקבות, מת לדעת כמה באמת זה יהיה. לגבי okay. לגבי SOS זה עובד ברמה שאני הבנתי שאתה יכול להגדיר אנשי קשר מסוימים ואז נגיד אם קורה לך משהו זה שולח להם SMS אמס עם המיקום שלך נכון? Okay. מגניב. יש גם אבל SMS גם ל... חירום את מה שעושים נגיד אם תקפו אותך אתה יכול ללחוץ חמש פעמים או משהו כזה נכון. ואז הם מעקנים אה, אותך. כן. שזה מזכיר לי שראיתי באפליקציה נילה, של נילת מסתרה, מה שנקרא. באפליקציה של פיצה דומינוז יש את הפיצה בטן אתם מכירים אותו? לא. אתה, מת, אתה מתכנת אותו מראש לפיצה האהובה עליך עם כתובת וכרטיס אשראי לא. ואז אם אתה לוחץ על זה חמש שניות הוא פשוט שולח לך פיצה אז אם אתה שיכור לגמרי. <laughs> עייף נורא, תשומם קצת ואתה נורא רוצה פיצה אז אתה יכול בקלות להזמין את הפיצה של זה. ואם יש באג וזה פתאום נלחץ מלא פעמים. אז תקבל מלא פיצות. עוד משהו שבהקשר לשעון דרך אגב זה שאין יותר את האדישן. אין יותר את הדגם של הקרמי שלפני זה היה זהב וכאלה דברים. שם לטעינה של הבריאות משום מה יש פיישז של נשימה. והרגעה. אה לא, כל פעם כשאתה מרים את זה יש לך כזה תקשור. אה אפליקציה של בריס הפכה להיות פייס. כן, מוזר, אבל בסדר. עם כל מיני פייסים מגניבים. אני מודה שאני פעם הייתי עושה את זה קצת ולא עוד אז אני פחות התרגשתי. כן, והם פה מדגימים כמה אפליקציות למשל בדירות טובות. וורקאוט. הוסיפו הוסיפו לוורקאוט? לא דיברו על זה? 5. 5. הייקינג עוד כמה. אבל עם הסנסורים החדשים הם יוכלו לעשות אה, עוד דברים שלא יוכלו לעשות. כן השאר. ופייסים ותוכל לראות הרבה יותר מידע הם רואים פה בתמונה עפר רואים כן, כן, יותר מידע ופתח. כן כן זה דרך אגב נהדר, ממה שאני מסתכל פה באמת בכל מה שקורה עם השעון אה, זה, זה לא רק המידע הם הוסיפו את הטריינרים האלה שעכשיו אם קבעתי קצב אז הוא יגיד לי אתה, אתה מתחת יותר. לקצב שקבעת אתה כי זה הגורו שדיברת קודם. אלה דברים מאוד זה גם מרגיש כזה אנושי הוא רושם לך פתאום באמצע עם אלמוג תתאמן קצת וכדי לסגור את העיגול אתה מנסה באמת לסגור את העיגול אפילו שלא אכפת לך. דיברת על זה שהזיזו את המיקרופון לצד השני כדי שלא יהיה אקו לא, לא לצד השני אבל בין הכפתור איז... בין הקראון סיפור נראה. את הביטול רעשים שכולל על הזיז זה כדי שלא יהיה אקו נכון. החליפו שם... את כל המנגנון של הקראון עשו שם כן, איזה. סבבה רצועות חדשות כולל רצועת נייקי עם. בד מחזיר אור כאילו שרוק בתוך זה ניילון מחזיר אור. כן, מגניב. <מגנר> זה נחמד. איקטיביטי uh, יש פה הרת׳, ווקאוט ואקטיביטי. כאילו הכל סך הכל מדבר על הבריאות אבל הם גם הם מפצלים את זה לכמה דברים שונים להדגיס עד כמה זה דבר שזה יש תחרויות יש הכל. תשמעו השעון בוא, בוא נשקם את זה רגע ב-קונקט בוא נראה מה משהו גם לא משהו מיוחד פשוט הסלולר הרבה יותר מתקדם בגלל כל מה שאמרנו אנטנות יותר טובות מיקרופון יותר טוב, רמקול יותר טוב. כל זה רק מוסיף אני חושב שגם הם הגדילו את שיתופי הפעולה שלהם עם מפעילות שתומכות ב-ECM ובשעון כרגע לא נשמע שום דבר על הארץ אם מישהו ישאל אותנו. הרבה אפשרות לתמיכה בהודעות וכדומה. אם אני רוצה לשקם שנייה את השעון ברגע שאנחנו הולכים לפרייסינג. השינוי פה היה הרבה יותר מרשים לדעתי מה... ללא ספק זה רי-דיזיין של המוצר כאילו שחיכו לו. שינוי עמוק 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 שפתח. דברים שלא היו <ש> כאילו <ש> יש פה ממש פיצ'רים חדשים זה גם הבדל עם מוצר, שהוא יחשית שעיר אמנם וואטס הם פתחו בזה כבר השתלט כבר זה שעון נקודה הכי נמכר בעולם אבל עדיין הוואטס הראשון היה מרשים עם וואטס אש אחד וואטס אש הדור השני הכפיל פתאום את הביצועים עם וואטס אש 2 שתיקן הרבה דברים הדור השלישי אולי להוסיף לא הרבה אבל סלולרי פתאום ומים ודברים כאלה. ו ושיר ושירשפור פתאום משנה גם את העיצוב ומושיף עוד אלקטרוקרדיוגרם יש הרבה יותר מה שנקרא לא-הנגינג פרוטס אמרתי גם בשידור מה הדבר היחידי עם מה... הגביע הקדוש של בריאות זה אה, סכרת גלוקוז בדיקת גלוקוז. ימצאו את הטכנולוגיה לעשות את זה בלי להחדיר סיכה זה בכלל לשמור את השוק, אבל זה באמת נראה כאילו יש פה יש תקרה הרבה יותר גבוהה. אני חושב ש... <ש> בסופו של דבר התהליך שתיארת פה עכשיו של כל המעבר בין השעונים זה שגם אפל וגם אנחנו המשתמשים לאט לאט מבינים מה זה השעון הזה בשבילנו מה זה בכלל שעון חכם בשבילנו אה, כשיצא הראשון הם באמת יראו לכל הכיוונים ואמרו בוא נראה מה, מה ידבק כאילו מה יפגע אני לא יודע. ובאמת היו שם פיצ'רים של ה-time travel ושל העיגול הזה עם ה-12 פרצופים והיו שם המון דברים שנעלמו. Digital touch. כשהם באמת הבינו שמה שזה משמש אותנו בעיקר זה uh, uh, work out וhealth מאוד מאוד מאוד, the ועכשיו ה-communication uh, מתעשר. דרך uh, אגב ה- notifications, אני לא יודע, לא מקבל פה יותר מדי תשומת לב בעיניי, כי כן שיקוף של מידע. אוקיי okay, שיקוף של מידע על ידי כל ה-Watch Faces האלה אבל זה לאו דווקא notification כי זה מידע שהוא כל הזמן שם הוא לא מידע שאני מקבל כשקורה משהו. כן, okay, הספרות יותר complications כמו שנגיד תוצאות של משפטים. אבל complications זה לא notification זה פשוט עוד מידע עוד כל דאטה, הזמן. כן. עוד דאטה כל הזמן זה Quantify self וכל הדברים האלה. אני חושב שיש את ההתבגרות של השוק ושל המוצר. Uh, שלאט לאט אנחנו מבינים והם מבינים מה הוא נועד לעשות ואז הם כאילו uh, שמים הרבה יותר effort על הדברים הספציפיים האלה על workout ועל health ועל activity uh, משתפרים שם בכל המדדים ואני חושב שהם כבר מה, מהווים בהחלט תחרות גם לפולאר וגם לגרמיין וגם לכל השעוני ספורט. Uh, המהדרין עדיין ייקחו אותם, uh, המהדרין עדיין ייקחו אותם, אבל אני חושב שהאבל מאוד מתקרבים, כי אם הם צריכים לעשות היום אק"ג מהיד מספיק מדויק כדי שה-FDA יאשר, אז כבר לא צריך כנראה את רצועת החזה של פולאר, uh, שלא... כמה לא, יותר מדויק יהיה... הרצועת החזה של פולאר, המטרה שלה זה דופק לב uh, תמידי. כל הזמן בודק את הדופק שלך, משהו שעדיין לא יכול לעשות שון. אולי אולי יוסיף... יש, גם... יש לך אפילו לא רק ש... זה כמו ש... שגומר את השוללה כאילו. בדיוק ולכן הם הוסיפו פיצ'ר שאומר לך אה, אה, בהייקינג ובדברים ארוכים אל תבדוק את הדופק שלי באופן רציף אלא תבדוק אותו באינטרוולים כדי שתיגמר לסוללה. זה אומר ש... כשזה מחובה, אז הוא כן בודק את זה באופן רציף ומחסר לך את הסוללה ביחד. אני לא אומר שהפולאר והגרמיין אין להם עדיין יתרונות מסוימים אני רק אומר שהיתרונות שלהם הולכים ומצטמצמים בעיקר כשהוא מביא הרבה value שהם לא מביאים. הוא, הוא, הוא הרבה יותר מרק שעון ספורט הוא גם שעון יפה הוא גם הוא. שעון עם נוטיפיקציות הוא מחבר לטלפון יש לו עוד מידע. הוא שעון. אם נדבר על המחירים. המחירים של השעון בגרשת. אני חושב שזה דומה למה שהיה בסרס 3 האלומיניום זה רק גרסת ה-GPS לא סלולרית, כן. והסטנלס טיל זה רק הגרסה הסלולרית אין יותר גם וגם. נכון. אז הגרסה עכשיו אנחנו מדברים על 40 ו44 מילימטר לא 38-42 מילימטר אז בגרסת האלומיניום הפשוטה הבסיסית זה 399 דולר ל40 מילימטר ורק 429 דולר ל44 <אח> מילימטר זה לא הבדל של 50 דולר זה הבדל של 30 דולר <אח> תקרא אותי כן. אם זה גם ככה המצב קודם. הסטנלס טיל שזה הסלולרי. מתחיל מ-700 דולר ו-750 דולר, ל-40, בין 40, 40 ול44 מילימטר. כולל רצועה? כולל רצועות הפשוטות הספורט בכל אחד מהם, כן. זה רק הרצועות הפשוטות, אה, הרצועות אוקיי. היקרות עולות אה, עוד 100 דולר, עוד 200 דולר. בוא נראה לצורך העניין מה הרצועה הכי יקרה. מילניז לופ, ואם אני לא טועה של הרמז. אה, אז אין יותר, אין את הלינק ברייסלט. לינק ברייסלט תמיד אח, היה הכי יקר. נכון, היה עוד איזה, היה חצי... חצי כאילו פי שתיים. ראיתי אין אה לא. אה וואלה נכון אני נותרת הלינק ברייסלט. ראיתי באיזה תמונה זה לינק ברייסלט אני יכול. לא לא. היא עדיין נמכרת. זה פשוט לא נמכר. בנפרד. אתה לא... אתה קונה את הרצועת ספורט ואז כאילו קונה בנפרד. קייס מטריאל יש אלומיניום וסטיינלס טיל טייפ, יש לנו ספורט לדר וסטיינלס טיל. מעניין מה קרה עם האנשים שקנו את השעון ב 17,000 דולר את האדישן של הזהב נתקעו עם. אני חושב שחר משתלם זה להתיך ולמכור אותו. חד משמעית, אתה מוכר את הזהב. מי שקנה את השעון ההוא של הזהב, הוא להבדיל מרולקס שיכול לחיות 70 שנה, זה שעון שהיה לו לייפ טיים מאוד מאוד ברור של שנתיים שלוש, כאילו לא יכול לחיות יותר. בעיניי זה מאוד מזכיר כמה ספקולציות היו, יחליפו לו את הביף נוכו וזה המון המון ספקולציות. הדבר שהכי דומה לזה בעיניי, זה אני לא יודע אם אתם זוכרים בתחילת האפסטור הייתה את האפליקציה של I'm Rich אתה זוכר אותה? כן. היא הייתה 999 דולר שזה היה המחיר המקסימלי והיא לא עשתה שום דבר חוץ מה לך אייקון של האפליקציה. שזה שהפכת אותי לריץ', כן. ומכרו 19 נדמה לי. לא זוכר את הכמות. כן כן. הייתה את עד שאפל סגרו אותם אבל. עדיין עם כל הכבוד אלה שעשו את אייפו בדולר בזמנו גם אחר מיליונר מי שעשה את האייפו הראשון, היה מיליונר. כן פלוצים, פלוצים תמיד. אגב לגבי השעון דיון מעניין לגבי אפליקציות. שימו לב שהרבה מהחברות שיש להם אפליקציות לשעון לאט לאט פשוט מכסות את התמיכה בשעון. אני לא משתמש בשום דבר. אני מת להשתמש בוואן פשוורד הם טוענים שיש להם תמיכה אבל לא עובד לי אני לא יודע אם צריך לאפס או איזה משהו. וואן פשוורד בגלל אותנטיקציה מולטי פקטור אותנטיקציה זה עובד לי כן אני גם כמעט ולא. פעם היחידה שאולי השתמשתי באפליקציה לשעון זה כשזוהי ממש בכתה מאחורה שחיכיתי ליול אז הייתי צריך לתת לה את האייפון שלי לשחק בו והיה לי משעמם. אז פתחתי את האינסטר פייפר והתחלתי לקרוא כתבות באינסטר פייפר בשעון זה כאילו היה נוראי. אני במסגרת העבודה עכשיו דווקא חקרתי למה אין לי אתם one password. אני בווטשו אס 5 אולי בגלל זה. לא זה היה אמור להיות אבל בווטשו אס 5 הם הוסיפו ובקיט את היכולת לפתוח לינקים לכתבות אז עם זה התחלתי לשחק עוד לא כל כך עובד לי בגרסת בטא שיש לי על הטלפון מעניין אותי זה בעיקר אם כן זה משהו שאתה יכול לשבת באוטו ולקרוא כתבות כשהבעה שלך משחקת עם לא, יש מיני, יש גם אפליקציה שנקראת וואטשט שזה עולה דולר אבל זה אשכרה וואטסאפ זה קליינט של וואטסאפ שעובד ואפשר לעשות דיקטיישן ויש שם אשכרה מקלדת פיזית. וזה מגניב אבל חוץ מזה אני חושב עדיין מפתחים לא הצליחו לפצח את מה מייחד אפליקציה לשון, לא הצליחו לייצר משהו שאתה אומר כאילו שווה לחזור לזה. בוא נגיד העתיד הוא לא באפליקציות הוא בקומפליקיישן. נטו נטו קומפליקציה ועכשיו שאפשר להשאיר יותר אפליקציה והקומפליקציה גם אני ממליץ לכם לקרוא את הסקירות של פדריקו וטיצי במקסטוריז הוא מפרץ בדיוק לעומק מה כל ההבדלים ומה השינויים שהיו קומפליקציה עכשיו יהיו הרבה יותר מרשימים מרקו הרמנט באוברקסט למשל הוא מוציא מחדש את האפליקציה שלו בגלל שהוא התלהב מכל האודיו-קיט וכל שאר הדברים שאוסיפו ואפשרות להשתמש בקומפליקציה ודברים כאלה זה באמת שיפור מעולה. זה טיפה רגע רגע. קודם כל רוצה להרים לאנשים תשאלו שאלות אני רואה פה נועה כבר שאלה נשתדל לענות עליהם ממש עכשיו שאנחנו מסיימים סדר אני חושב שאלות זריקו. מתחילים להגיע קצת פידבק פידבקים ההנדזון שאנשים אצל אפל דברג' אומרים על האייפון מקס שהוא אקשלי פילס מאץ בטר דן איני פלאסט אייפון אבר האז. הוא מרגיש הרבה יותר טוב המקס הגדול מכל הפלוסים הפלוסים הרגיש יותר מסורבלים, ומשהו שאפל עשו פה כנראה באיך שזה מחזיק ביד. Uh, הוא, הוא, הוא מרגיש הרבה יותר נוח אולי הוא גם פחות גדול באחוזים מהדגם הקטן בנפח מה שנקרא לא גם בגודל כאילו ההפרש בגודל כנראה בגלל הבזלס וכאלה הוא קטן יותר מהפלוס לא היה פעם פלוס לעומת רגיל אז הפלוס היה הרבה יותר גדול מהרגיל וזה הוא יותר גדול מהאס מה, מה, מה לא, אבל פחות כן אבל ואת... פחות ההפרש ביניהם הק... קטן יותר ואז הוא נוח יותר ביד. Um, אומרים שהוא גם הוא יותר פיל... צר עדיין זאת אומרת עדיין מגמת הפלוס עדיין יכול לחזוק אותו פחות או יותר ביד אחת נכון אומרים שהוא פילס שוקינג לי לייט. כאילו אתה מצפה שהוא הרבה יותר כבד ממשהו. Um, כן, זה זה הטלפון הראשון שאמרו את זה עליו זה אייפון 5. אי, עדיין... אייפון 5 אמרו שכמה שהוא, שהוא פתאום יותר קל כי הוא יותר גדול כן, מהאייפון 4 הכל נכון. פתאום הוא היה קל זה אני זוכר אמרו על זה שוקינג לייט זה היה זון גרובר השתמש בזה זה על אייפון 5. אני זוכר שאני זוכר את זה עוד שני דברים שאנשים ממש עפים עליהם פה זה ה-depth of field slider בפוטוס. ממש כאילו אנשים ששיחקו עם זה. בסדר כי זה אינטגרלי כי סוב היה את זה באפליקציות גימל כי התמונות המידע קיים ה הדט information קיים בתמונה עצמה במטה דאטה יכלת לעשות את זה גם במק אחר כך בפוסט אז כנראה פה בעניין שזה אינטגרלי וזה אפל עשתה יותר טוב. ועוד דבר שאנשים מתלהבים ממנו מאוד מאוד זה הדואל סים. כי אלה באמת ניו פיצ'רס, כאילו ידעו לשים לפחות, הוא ממש, יש אנשים שזה עבורם, בעיקר בארצות הברית שיש לך כמה מפעילים ולפעמים בעיקר זה... בעיקר במזרח לא בארצות הברית האמת, אבל... מזרח, אבל... ואנשי ו... השקים. וטראבלרס, אני כשהייתי טס הרבה אז תמיד הייתי טס עם שני טלפונים, אחד מקומי ואחד... עכשיו דרך אגב גם לטיסה רגילה שימן. באירופה, לפעמים מאוד זול לקנות באירופה איזה סי מקומי כן. בעשרה דולר. ואתה תמיד אני לא יודע אני לא אותו מספר בוואטסאפ עכשיו או כל מיני דברים כאלה וזה אתה דבר. כן יכול להישאר אבל עכשיו אתה יכול להיות שניהם. אני נתקלתי בזה שטשתי להולנד אמנם היה לי שילמתי איזה 200 שקל לפלאפון, היה לי באמת כלום שיחות לארץ כלום שיחות אליי הכל היה מעולה דאטה 5 ג'יגה והכל אבל שיחה להתקשר להולנד. היה עולה בווד. לי איזה יורה וחצי כי לדקה. כי אין לך סים מקומי. אז אני משתמש בסים המקומי רק בשיחות מקומיות אבל אם אני מקבל שיחה מישראל אני לא מפחד לענות לבסים הרגיל שלי. <עקר> <עקר> Uh, טוב במסגרת השאלות אז כן נועה שאלה מה ששאלו גם קודם אם לא יצא גרשה חדשה לאיירפוד לא איירפוד לדעתי הסיבה היחידה שתציג גרשה חדשה יהיה א' קול עם האיירפאוור, ב' לקראת הקרישמש שאלו אותם קודם על מוצרים לקרישמש איירפאוור זה מוצר מוסלם לקרישמש אם הוא יצא בדיוק בזמן לפני בלאק uh, פריידי נגיד. בזמן שאנשים קונים קניות אם הם קרו שיטלוד של זה ממש כמויות אדירות של איירפוד יותר טובות בככה וככה ויש להם תינה אלחוטית אז אנשים יקנו גם מתן אלחוטי גם איירפוד קרו את זה בכמויות מטורפות. אז הם לא הם, לא יישו את זה עכשיו עכשיו הם יחיו על כל הרווחים מהאייפונים כולם קונים אייפונים וכולי וכולי וכולי. איירפוד בזה. לא ציינו דרך אגב שהתן אר יתחיל למכר רק ב-10 באוקטובר. לא השבוע נכון, הבא אלא נכון. רק נכון. עוד חודש זאת אומרת עוד גל של מכירות שיגיע. ואחרי זה יש עוד את נגיד את האייפדים בסוף אוקטובר הם יצאו ואז האיירפוט לקראת החגים אפל משתמשת כרגיל ברבעון החגים שלהם הרבעון של החגים זה יהיה רבעון מטורף. <אז> כיצד יעבוד בדיוק השימה כפול, אילון האמת שבמצגת אם תקבול זה קצת לא כל כך הקשבנו כי זה לא כל כך רלוונטי אבל יהיה במערכת הפעלה אפשרות לטייל בין האיסים שזה שים. וירטואלי שקיים, סים לא וירטואלי, סים אלקטרוני שקיים בתוך המכשיר זה לא סים שאתה מכניס ואת הסים שהכנסת. אתה יכול לבחור שהסים בפנים יהיה של AT&T והסים שהכנסת הוא של T-Mobile ויהיה לך פריימרי וסקנדרי ותוכל לבחור באיזה מימוי הפריימרי זה סקנדרי זאת אומרת שהשיחות שאתה מוציא אוטומטית ידעו בפריימרי והשיחות וה שאתה מקבל תוכל לקבל גם וגם. יש פה איזושהי שיטה כזאת תוכל להחליף נגיד שאתה תשלחו להחליף ביניהם. בסין יהיה גרשת סים כפול לגמרי שזה שני סים עם שנים לחלוטין אבל אני מאמין שאין אותו דבר במערכת הפעלה. אני אגב, תרצה לשני הדברים האלה אפל לא המציאו פה כלום. טלפונים עם סים כפול קיימים המון שנים המון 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 שנים מאוד פופולריים גם באסיה לא זוכר אפילו למה. סמסונג למשל כל גרשה שלהם של גלקסי אש יש גם גלקסי דואל סין כן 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 זה מאוד פופולרי באסיה ובמקומות שונים בארצות הברית וגם e-sim בעצם היה קיים בסיריס 3 עם הסלולר וגם במכשירים שהם לא אפל יש כל מיני אני אייפדים של וראזור. אה נכון, האייפדים היו עוד לפני, האייפדים היו עוד לפני, נכון. היו בהתחלה עם אפל-סים ואז עם e-sim, כן. ובפועל אין סיבה אמיתית שלא יהיו e-sim, זה באמת, זה משהו חצי לא יודע, פוליטי וכאלה של חברות הסלולר. אלחנן שואל. אם יכול להיות ששירותי רפואה יסבסידו את השעון כי כמניעה זולה יותר מהטיפול אחרי קבלת אירוע לב וכדומה. כבר עכשיו. משהו, משהו, מה שמה שמה? אם <ציפ> שירותי <ציפ> רפואה יסבסידו את השעון זה כבר קורה. אתן החברת ביטוח אמריקאית מחלקת שעונים חינם לכל מי שעושה ביטוח שלהם לשנה או משהו כזה. בתי חולים מחלקים את זה לעובדים שלהם. בארץ יש בית חולים פרטי שטיפל באנשים אחרי השתלות לב. שנתן למטופלים שלו אפל וואצ'ים כדי להשגיח עליהם כי זה הרבה יותר קל מאשר לעקוב אחריהם כשהם לא בזה והכל בהחלט זה כבר עכשיו קורה אין שום מניעה לעשות את זה זה חוקי לגמרי אה, כי במיוחד כי אפל מאוד מגבילה את הנתונים ואתה חותם על הכל ואתה יודע את הכל אבל כן בטח זה זה כבר עכשיו קורה. צריך לציין דרך אגב שיש את ריסרצ' קיט דיברנו על זה הלס קיט. אפל משתפת פעולה מאוד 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 קרוב עם מגוון מוסדות אקדמיים ומוסדות מחקר רפואי כבר שנים. Mm -hmm. אה, לא. זה לא... דיברנו על זה שהניסוי לב נגמר לא מזמן, הניסוי אסטמה עדיין ממשיך נראה לי בניו יורק. נכון ויש פלטפורמה שלמה שאפל... אה, הוסיפה לפני כמה שנים ש... שכל המטרה שלה זה, זה מחקרים רפואיים כאלה שמשתמשים בכל המידע של אנשים כמובן בהסכמתם כמובן בעילום שם כל הדברים כל ההסתייגויות שאפשר אבל הם ממש רציניים בקטע הזה זה לא ש... וואלה, כאילו יש לנו איזה מדד יכולת לראות דופק אולי לנחש אם יש לך התקף לב זה משהו הרבה הרבה יותר מבוסס מחקר מדעי אקדמי בשיתוף פעולה עם. גופי מחקר כאלה ואחרים ועל הבמה עמד אה, המנכ״ל של ה... המנכ״ל איך... הוא חבר נשיא של ADA, נשיא כן נשיא פרזנדנט של איי די או של איך קוראים להם. איגוד מכור... רופאי הלב האמריקאים. כן. לפני כמה לפני כמה שנים הוציאו אפליקציה שעושה מחקר ומאפשר לאפליקציה דיבר עליו זה ריסרס זה אנשים שכתבו במחקר, חלק מבתי חולים זה נגמר לפני חודש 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 אבל הם הוציאו אפליקציה ייעודית שאתה יכול לעשות כל מיני טאפים כאלו ואז זה נגיד אם יש לך פוטנציאל זה לא היה ללב זה היה למשהו אחר זה היה אחד המחקרים שיצאו על ריסרס קיצי כן אבל עדיין היית צריך להירשם אליו זה זה חלק ממחקר זה יכול להיות מבוקר אלון שואל המלצה שלכם לגבי גודל שעון מחדשים 44 גדול oh מדי לא לא no. הגודל הפיזי לא השתנה מה שאני יכול להגיד 40 כבר לא קטן מדי. אני אגיד את זה ככה. אוקיי okay, 38 לדעתי היה קטן מדי uh, עכשיו 40 הוא כזה בדיוק. אני חושב שהייתי 930 דולר בשביל הגדול יותר okay. uh, אבל אם יש לך יד קטנה או שאתה באמת רוצה משהו קצת יותר עדין 40 נראה לי בטח בשטח עבודה שלו הכל הוא יהיה בסדר גמור. יש פה השוואה בין הדגמים של האייפונים ואומרים שאין hdr ב-xr לא יכול להיות hdr ב כן זה lcd לא שלא יכול להיות הם לא יזכו בזה כן אבל יכול להיות. ראינו את זה מקודם. Okay. אין, okay. את, המצלמה מצלמת בסמארט hdr. אתה פשוט לא רואה את אתה זה. אתה לא יכול, אתה רואה. אתה רואה בתמונות את ה-HDR, HDR במונחים של HDR 10 ו-HDR Dolby Vision בסרטים והכל לא התקן לא תומך אבל תמונה שצולמה ב-HDR כן כי זה רק נתונים על מסך אין לך סיבה שאתה לא תראה את זה איך שאתה מצלם את זה ב-HDR זה משהו אחר. אבי לנדאו אומר גן עדן להיפוכונדרים בתור היפוכונדר נכון. מה להגיד. אני חושב שזה לא גן עדן להיפוכונדרים זה דווקא יש בזה משהו מרגיע אתה היפוכונדר כשאתה לא יודע מה קורה. אתה מנחש שיש לך כרגע התקף לב, או לחילופין אם יש לך 37-1 חום ואתה גבר, אתה חושב שאתה הולך למות. אבל כשיש עליך מכשיר מדידה מאוד מאוד אמין, שאומר לך שאין לך כרגע התקף לב, אז דווקא זה מוריד את רמת הסטרס שלך, כי, יש, כי אתה יודע שאתה מנותר כרגע. <ע> זה <ע> קצת <ע> כמו שהולכים לבדיקות תקופתיות בגילאי, גילאים המאוחרים יותר, כמו שלי, הולכים לבדיקות. תקופתיות ובסופו של דבר אם עכשיו עברתי את כל הבדיקות והכל יצא תקין אני יודע שהכל בסדר שזה שונה מלא ללכת לבדיקה ולחשוב שאולי יש לי מחלה סופנית כזו או אחרת. אני די בטוח שתפוס לי שריר הלב כבר איזה כמה חודשים. הייתי מוצא מהלך מלא אק"ג שאומרים שזה לא... אני חושש שיש לי אלרגיה לקרינה רדיואקטיבית אבל אנחנו לא יכולים לדעת את זה בוודאות עד שלא נבדוק. אני אלרגיה לספורט. דרך אגב, מה הדבר הכי נפוץ בכל התגובות לאירוע הזה? אפל, תתקנו את הלייטנינג קייבל שלכם, כי הם מתפוררים כאלה. כמות הפוסטים של לייטנינג קייבל שהקצה שלהם אה, מתפורר, היא מדהימה. הגיע, ממש... הגיע הזמן שאפל תמציא טכנולוגיית פלסטיק ממש... חדש. נוגד את מה שליסה אמרה בקשר לכל האנביירמנט והכל, שהם רוצים שהמוצרים שלהם יישארו כמה שיותר, אבל על הדונגלים וכל הכבלים היא לא דיברה. להפך, זה מתכלה. צריך לשלוח את זה אליה. יש לי את המילה שלה, אני אטפל בזה. המון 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 כאילו שוב פעם תגובות על המחירים הגבוהים. אני שוב מזכיר זה הטלפונים הכי יקרים שאפשר לקנות כאילו של אפל זה ואני רוצה להזכיר גם. פעם כשיצאו האייפודים, אם ניהלנו את השיחה הזאת לא מזמן, כשיצאו האייפודים היה אייפוד אחד, האייפוד הראשון, הוא עלה... 599 דולר? 500 לדעתי. מה? המחיר של האייפון הראשון? אייפוד. אה, האייפוד הראשון? הוא 350. לא, 499 דולר. 500 דולר, 500 דולר, אלף שירים בכיס שלך. Mm -hmm. ואז היה אייפוד מיני, שהיה קצת יותר זול. ואז מה? היה... מה לא היה אפילו לא היה לא היה 349 דולר נראה לי מיני ואז בענן נוסע מאותה שנים את דולר. נכון ואז היה שאפל ואחר כך היה ויצא תאץ שהיה יותר יקר זאת אומרת מה אני אומר יש עץ של מוצרים שמתחיל להתרחב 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 ושוב פעם אנחנו רואים את הפאטרן הזה שיש מ-50 דולר עד 600 דולר בקביצות של 50 דולר מלא מכשירים תבחר את מה שמתאים לך. אבל זה שיש את המכשיר היקר של ה 600 דולר לא אומר שאייפוד עולה 600 דולר זה אומר שיש אייפוד שעולה 600 דולר באותה מידה. אייפונים לא עולים 1500 דולר קיים אייפון שעולה 1500 דולר. דרך אגב gm של iOS 12 בהתהוות. אבי שואל אם התקינה האירופאית לא מכריחה אותם להחליף לטייפ c התקינה האירופאית מכריחה אותם להחליף למיקרו usb אתה רואה את זה קורה? לא פשוט הם הוסיפו למכשירים שנמכרים באיחוד האירופי מתאם מלייטנינג למיקרו usb אז אם זה יהיה ל-USBTC אז הם ישימו מתאם ל-USBTC. אפל לא תעשה ולדעתי גם מין קיצוץ מינק.. מינצי קוו טעה לחלוטין במה שהוא חושב על אייפד לא יצא אייפד עם טייפ שיט טייפ סי זה, זה גיהנום של בוץ תובעני של תקנים לא מובנים שלא עובדים לאף אחד כמו שצריך יהיה צד אחד טייפ שיט צד אחד לייטנינג eh, אז זה פשוט עניין של מטעמים. ורותם ענה וגם ענו לו שאל וגם ענו לו הגודל של אייפון טניס אה, מקס פיזי אותו דבר כמו 8 פלוס הוא טיפה יותר קטן כן אה, טיפה יותר קטן אבל מסך הרבה יותר גדול כמו שניר אמר אנשים שיחזיקו אותם ביד אמרו שהוא הרבה יותר מתאים ליד הרבה יותר קטן נראה הרבה יותר קטן מה, מהפלוס היה אה, גרוטסקי. כמות הווריאציות לאפשרות התשלום כוללת כליה <ש> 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 <גם> כוללת. למכור את גופך כולל את כל מיני דברים שאנשים זה לא ראיתי. אפשרויות יש פה גם פה היה פה איזה טרולו לא מזמן שאמר אה, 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 סמסונג תוציא את העשר ותאכל את כולם לא יודע מה העניין. אה, שמעו. זה אפל אף אחד לא מכריח אתכם לקנות אף אחד לא מכריח אתכם לא, לעקוב אחר. אחרי זה והכל זה מוצר המחיר של סטנדרט של טלפונים נהיה בשבועות האלף דולר. אמנם מוצר שאתה קונה אולי פעם בשנה שנתיים אבל אם אתה משחק עם זה נכון ומוכר אותו בזמן זה עולה לך. נגיד אלף שקל בשנה משהו כזה אלף בין אלף לאפיים שקל בשנה זה לא חמשת אלפים שקל בשנה בין אלף לאפיים להחליף אותו 100 שקל לחודש אני משלם יותר על טלוויזיה אני לא יודע מה אה, זה כן שווה לי את זה בסך הכל. אה, שאלו לגבי אייפדים לא היה כן לא היה אייפדים לא היה זמן לזה אירוע קצת יותר קצר ממה שחשבנו עוד פרופורציה שאני רוצה לתת האייפון 10R אוקיי ה-entry level שלו זול ב 250 דולר מה 10 וזה טלפון שאתם מקבלים בו את המעבד latest and greatest, אחלה מצלמה הוא טלפון מדהים הוא זול ב 250 דולר מה 10s כאילו. אלא אם כן נורא חשוב לכם השחורים של המסך כי אתם אומר ניניו או נורא חשובה לכם מצלמה כאילו עוד יותר טובה בוא נגיד את זה ככה כי אתם אומר ניניו. בין הרי אייפון 8 גם היה ככה אייפון 749 799 לא זוכר המחיר שלו אבל כשבאת איתך לבחור בין אייפון 8 לאייפון 10. היה הרבה יותר סיבות לבחור בטן כי הוא היה חדש הוא נראה אחרת מאוד קטן לזהות שיש לך את הכי טוב המצלמה היה בו הבדל די גדול. אבל עכשיו בין ה-10R לטנס אין הבדל כל כך גדול. נכון. אז אתה בא להתלבט בסופו של דבר, אתה תבחר את ה-10R ותרגיש טוב, כי זה עדיין טלפון חדש, עדיין נראה okay. כמו משהו שאין לאף אחד אחר. הרבה יותר אנשים ירצו את ה-10R מאשר שאנשים שרצו את השמונה. אם זה יותר אנשים מה-10S, אני עדיין לא יודע, במיוחד כי הטנס ימכר חודש יותר זמן מה-10R, אבל זה כן, בוא נגיד, זה יאריך את הזמן שבו אפל תשלוט יחסית במכירות, בעוד איזה חודש-חודשיים, חודש, Uh, תיקוני אייפון החדשים משכים יהיו בסכומים חדשים ויקרים שעוד לא הכרנו. אין הבדל אני לא חושב שיהיה הבדל בין האייפון 10 לאייפון 10s. Uh, ה10R אולי יהיה יותר יקר כי זה מסך יותר נדיר אבל הוא יותר זול מהמשכים של ה-10, באופן ניכר. LCD עדיין הרבה יותר זול מהולד. אני חושב שרק אפל מסוגלת לקחת רצף של אותיות, רנדומלית לחלוטין ולגרום לכל העולם לדבר על זה כאילו זה לגיטימי. לא זה לא לגיטימי בעיניי זה רע, אני חייב לציין אני לא, אוהב גם, את גם זה. גם יש בזה קצת, בסדר זה XR טנס. אקסר אקס אס אני שונא את זה נשמע כאילו עם קו מוצרים של לנובו. אני לא אוהב את זה. זה. בוא נגיד זה ככה, אני, אני בחברה שיש בהם גם אה, לנובו גם אה, אה, דלים וגם מקים. אז אני מטפל להם במקים אז תמיד היה איזה מקוו פרו יש לו 17 2018 סבבה 15 רנץ שלוש רנץ בלנובו הוא קיבל את 480 לא הוא קיבל את 470 החדש, איזה 490 אחר לא יש לו את ה-ix כאילו המון דגמים שצריכים להבין מה קורה. לא אבל באירופה ה-ix הוא כזה ואם אתה הולך ותגנית את הגרסה האמריקאית אז הגרסה ה-ix הוא אחר. כן וזה אם את זה שניהם קוראים שניהם 480 אבל זה 480 475 מה ההבדל אין הרבה הבדלים מהם חוץ משל זה מתאנט רגיל וזה מתאנט טייפ סי. שזה חתיכת הבדל אם אתה בא לתקן לבן אדם מחשב או לדאוג לו למחשב חלופי פתאום אין אותו מתן. למרות שדרך אגב זה באותו מקום שהייתי בו, זה גר זאב עם כבש. אני בא עם המק שלי לא מוציא מתן מהכיס, מוצא זה מתן רנדומלי שיש להם של נובו שמה מחבר את הטייפ סיד למחשב שלי וזה נטען. זה לא קרה מעולם. זה מגניב. לא הייתי מורכז בעצמו עצמו אם יש בר הר, כן אנחנו הגענו שהשיבה היא מה אמרנו? רגולר. רגיל. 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 אני מקווה שאתה ההסבר הזה מניח את דעתך אבי אם לא אתה מוזמן להציע יותר קצת יותר אני אכפש מילים בריש לא נרשם נרשם שיש שיפור בעמידות למים נכון מנישיון האייפון 10 לא כזה עמיד במים. אני מרחם על הנישיון שלך וממילא אף אחד לא לוקח אחריות על רטיבות זה גם נכון אבל כן עמיד במים נתקלתי בהרבה מקרים זה בסדר עמיד לחלוטין במים מייפונטיין נפל לתוך כוס משפחה עליו מים משפחה עליו תה מיץ בסדר גמור החדשים יהיו עוד יותר אטומים לא לוקחים אחריות כי לא לוקחים אחריות אבל בוא נגיד זה ככה אם הלכה נזק מים ואתה בא בגלל בעיה במשהו אחר לא יגידו לך לא אבל לא יחליפו לך משהו כי נפגע במים. דרך אגב יש, דרג, יש שזה, דגם של נוקיה שלושים ושלוש עשר שמציאו לו

כן, הייתי גם איזה דבר נחמד, נו אני ב-2018, הילדים שלי היום רק תקועים באייפון כל הזמן והכל, אני 2003 עד 2006 משחק בסניק, כן, לא משנה מה תיתנו לאנשים הם יהיו תקועים. רגע רגע עוד שאלה אחרונה שאלה אחרונה, תגיד אתה מבין במשומשים, אנשים הולכים למכור עכשיו אייפון 10. מה נראה לך מהכיר נכון לאייפון 10 והאם נראה לך שזה דבר נכון לקנות בהינתן זה שיש נגיד ב750 דולר xr אני אני קניתי את השבע שלי. שוק של ריפרבישט בזה בפה קומבינה פה שם בלה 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 אולי עלה לי אז 2,300 שקל לפני שנה. 2,400 שקל. 2,400 שקל. אלפיים ארבע מאות לפני שנה ומשהו. אם אני מוצא את הטן היום במחיר שהוא דומה לטן r. שזה בערך 2500 שקל בנפח שאני רוצה 256 לפחות אני אקנה אותו. לדעתי אייפון 10 אני חושב שאפשר למכור אותו החל ממחר. בין אולי 3000 ל-3500 תלוי בנפח לא הרבה יותר מזה יהיה לך קשה להשיג דבר יותר מזה. בהתחשב בזה שאייפון טנס חדש יעלה 4200. 2500 ו... שהזכרת זה 700 דולר. 700 דולר <אח> אני מדבר על הארץ אין מה לעשות 3,000 זה 838 דולר כן זה אומר שאם יש לך מישהו שיכול להביא את מארצות הברית. 74 לרקע מ-28 זיגה לא הייתי לוקח את ה... מה זה ה-32? לא, ה-64. 64. כן. לא, אני... עוד פעם, זה הכל העניין הזה. כן. שואלים, האם הוציאו איירפודס חדשים? לא, זה פעם שלישית או רביעית, כי זה רק כמה איירפודס פופולריים, לא, לא הוציאו איירפודס חדשים. שוב, כמו שאמרתי, לא נראה לי שהם מוציאים הפעם. יש להם מספיק מה למכור בחודש-חודשיים הקרובים. אני רוצה להגיד דבר כזה, ואני לא לוקח אחריות על מה שאני אומר. אתם רוצים איירפודס תקנו עכשיו. אם... יוציאו תקנו במבצע אם אתם רוצים מבצע יש עכשיו גם ב 120 דולר מ-125 דולר אם יוציאו אחר כך את האיירפודס החדשים בעצם זה יהיה כנראה לפי מה שאומרים זה אותם איירפודס רק עם קייס נטען. לא דווקא יהיה את ה-W סתם יהיה אפשרות של היי סירי בדיבור. ברגע שזה באוזן תגיד היי סירי זה יקשיב לך יהיה מין מעבד פסיבי שמקשיב ליי סירי. מה השם? כן. אבל אני עושה פשוט דאבל טאפ לא להגיד היי סירי אני פשוט עושה ככה. אני נמצא ליד אנשים יותר מדי, בעיקר בשביל מוזיקה ובשביל להתלהב ליד חברים. לא אני כל מוי ווייפ. קיצור לא. לא מוזיקה כן. נקסט סונג, מה אתה אומר לה? No, I play the chain by פליטוד מהכאן? אמר לה. הבנתי. טוב אוקיי, whatever. עוד שאלה אם מחיר אייפון 10 אמור לרדת אין לאן לרדת כי לא מוכרים יותר אייפון 10, אייפון 10 לא מכיר יותר אם למשל למישהו במלאי סבל לי, סבלניח שמחירי חישוב. יד שנייה גם אם אחרת כיוונה שתם איך יורד ברגע שיוצא דגם חדש על אייפון 10 לא נמכר יותר. אז מה אפל עושה עכשיו עם כל האייפון 10 שלה? אין אייפון 10. אין לאפל מלאי מיותר. לא לא אבל אין לאפל דבר כזה מלאי מיותר. מבטיח לך שהיום כבר אין כמעט אייפון 10 בחנויות יותר. באמת ברמה שאין יותר בעולם לא יש בעולם אבל לא אכפת לאפל היא כבר מכרה את זה. היא כבר מכרה את זה אם החנויות יעשו את זה לא אכפת לא לה. טוב אז נמשיך עם ספקולציות להר. אייפון רחמן אייפון רענן. אייפון רחמנינוב. אייפון איי, רחמנינוב. אייפ, אייפ, אייפון הוא רזה. אי, הוא מלחין. אייפון רחני. אייפון... למה אני יודע את זה? נראה לי מי שיר שנראה קאנספן על <laughs> על, על הכדורגלנים אם דבר אנחנו הגענו לדבר על החמיים וכדורגל אני חושב שזה סימן ש... מי שמכיר את השיר לסייב... הרוסי שיר על על משוררים ושופרים רוסיים. רוסיים אני בטוח שיש דבר כזה אתם מוזמנים לשלוח לה. אייפון רומנטי. אני רוצה לאחל לכל המאפיינים שלנו. רק האדום אבל. רק האדום. האדום זה רד רומנטי. שנה טובה. שנה טובה. גמר חתימה טובה. צום גדליה קל. צום גדליה שמח. זה נגמר ומאחורכם אז זה כבר שמח. זה די פסיכופתי סליחה שאני משתמש במילה הזאת, שאחד כאילו לפני, לאלרוג יש או מטורף או פסיכופתי אין שום דבר שהוא, אין לי לקסיקון זה לפני כמה ארבע פרקים שעשינו ביחד זה היה בדיוק כשהייתי לפני גיוס ב-2015, לפני ארבע פרקים הוא היה לפני גיוס, הוא משתחרר, האמת נשמע לי די הגיוני, באמת ויחלתם לי כאילו, אוי אלחנן זכה, אלפון רפי, אלפון רפי, אה רביודושנל. לא, זה האמת זה נשמע טוב בלנדון, אבל לא, זה לא רבי סילושנה, לא, לא. אם זה היה שעון ארד, זה היה שעון רפואי אולי, אבל. אייפון רך, צריך לנסות לעקם אותו. איפה היינו? אה, לא משנה. היינו בשבת טובה, ביי, לילה טוב, השעה 12 ו-20 בלילה. רגע, שאלה חשובה, מתי אמורים לנחות אייפונים בישראל? שאלה טריקית, כי בטח מחר כבר איזה מוכר אפורי כבר יתחיל למכור אותם, או שיגיעו עוד שבוע וחצי. המחיר מופקע מאוד. שבת ראשון הבא כבר ימכרו הראשונים בא� בפועל לא ימכר לא בשבוע הראשון ולא בשבוע השני אנחנו כבר במעגל השני זאת אומרת שכבר לדעתי באוקטובר מתי שיגיעו שי אייפונים לארץ. לא יודע בכמויות לא יודע מחירים אבל כנראה כבר באוקטובר יגיעו לארץ. זה, זה כל מה שני. יום מחר יתחילו למכור אייפון באיזה 12,000 שקל ב-256 גיגה וזה לא יהיה אפשר, לגיטימי. מה, לשם שינוי זה לא יהיה אייסטור. לא כן, לילה כן. טוב ותודה רבה לכם ואייפון שמח. אייפון רפסודה. כן. מילים אחרון אחרונות במשפט האירוע הזה אכזבה או לא אכזבה. מה... כן אהבתם או לא אהבתם? ממש. כן לא, כן לא. תראה, קודם כל הודלף הכל, מראש. אז לא יכולתי להתאכזב כי ידעתי מה הולך לבוא, כולל ידענו שכרגע לא ידברו על מחשבים ואייפדים, ידענו הכל. זה אכזבה. זה שדלף כל כך הרבה, הייתי שמח להיות מופתע, אבל זה גם משמעותי שאני אחפש את השמועות, כן, אני לא יכול להשימם אף אחד בזה. מכשירים ווייז, שוב פעם. זה גרסת s של אייפון 10 ידענו שזה יהיה ספק באמפ ידענו שלא יהיה הרבה חדש אז מהטלפונים אני בסדר אני אוהב את ה-r כי אני אוהב שיש גרסה זולה אני... זה ממש כמו ה-c דרך אגב כמו 5c באותם צבעים פחות או יותר טוב מה רק מכשיר טוב כן רק טוב כן אתה לא מתפשר יותר מדי שם אז הוא, הוא, הוא בעיניי יותר מעניין מה-access ומה xs max. למרות שיש סיכוי שאני אקנה את ה-access בסוף, אבל uh, השעון בעיניי הוא כן, uh, אני לא אקנה אותו, אבל אני חושב שהוא הוא, הוא מראה על כיוון מאוד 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 מעניין, שהמוצר הזה הולך, אני חושב שהוא מתבגר, הוא מבשיל, הוא נהיה הרבה יותר מעניין, uh, אני אוהב את מה שעשו, אני אישית כן אוהב uh, להשתמש בדברים שיש להם הרבה מידע, mm -hmm. uh, אז אני אוהב את הפייסים החדשים והעשירים במידע, אני משתמש המון באקטיביטי ובהלס שיש פה, אז אני אוהב שמעשירים את האקטיביטי ואת ההלס. בתור uh, אבא בתור uh, מישהו uh, שאבא שלו עבר שני תקפי לב ומעקפים ודברים כאלה נורא בא לי שיהיה לו עכשיו את השעון שגם יכול להתריע בפני כל מיני דברים כאלה. Uh, אז זה אה, אירוע אחלה כאילו לא עפנו לא ראינו משהו שלא כאילו שהיה טירוף לא היה one more thing שלא ציפינו לו. לא היה אפילו את המאר הזה שאגב נראה כמו פד. ואת ה... בקיצור, היה סבבה, היה אחלה. אני יכול להבין למה רב, נגיד, לא מתלהב יותר מדי. כי זה כמו no תשע, הוא לא רע, הוא כמו זה, פחות או יותר עם יתרונות וחסרונות קטנים. אלמוג? מגניב, נראה לי שאני אלך על השעון, כי הוא מגניב, ואני עם דור אפס, שהוא כבר בקושי חי. ואייפון לא יודע צריך לשבור הרבה חזרי חיסכון בשביל זה אז צריך לחשוב על זה אבל. אתה מאוכזב או לא מאוכזב מהאירוע? לא אני סבבה חוץ מזה שלא הדליפו את האייפון R נכון לא דיברו עליו. הדליפו? אז. בסדר. אתה זכית בחוסר הקשבה, זה בסדר, אז היית פחות מאוכזב. אבי אמר לא הייתה הופעה של פדריקי, אכזבה? לא ציפיתי אמת, אב. בדרך כלל אין את ההצגות תוכנה כמו שצריך. אני חושב שאירוע בגדול, איך מתארים אכזבה, לא היה, לא היה באירוע הזה שום דבר מהפכני או, או באמת משהו שמפתיע דור הבא של טלפונים כמו שהיה אייפון 10, אייפון 10 העלה את הרף מאוד, כמו שאייפון 6 בשמונו העלה את הרף לגבי מכירות, אז אייפון 10 לגבי יכולות. Uh, okay. מכירות ווייז יש מצב שהאייפון r הזה uh, xr 10r 10r <laughs> יעשה משהו דומה למה שעשה אייפון 6 יש מצב שהוא בא בפרייס פוינט מספיק אטרקטיבי ועם value מספיק גבוה. כדי להיות להיט מכירות של עונת החגים הקרובה. זה ייצור בעיה לאפל, כי זה יוריד את המחיר הממוצע לאייפון, מצד שני המקס יעלה את המחיר הממוצע מצד שני, אני מקווה שאיפה <סיע> <שבה> באמצע זה יהיה עלייה. יש זאת איני מצב עלי. שבגלל זה הם נתנו חודש דיליי. גם נכון. שנתנו לכל מי ש... זה חודש דיליי. על הקשקש יאללה תביא <שמח> לי כבר את האפל. זה החודש דיליי, אחרי זה זה החודש <שמח> חגים. נכון. <שמח> <שמח> שאז <שמח> יהיה בכל מקרה מכירות <שמח> גבוהות, ואז הם יטפלו בבעיות שיהיו, הם <שמח> יהיו, רק ברבעון של יוני. <שמח> כן. אממ... Um, וואי, אשכרה. חודש דיליי. בקיצור, אני מאוחזר באופן כללי בקטע שלא היה איזה חידושים מרגשים. השעון החדש כן מרגש לי, זה דבר שאם לא הייתי קונה את הדור... את הסדרה שלוש, אולי הייתי uh, שוקל אותו. אני עדיין אשקול אותו אם אני אמצא מין כזה, אתה יודע, מחיר של מכירה וקנייה נורמלי. לא, לא עף על זה כרגע, מחכה שיהיו רפרבישים או משהו כזה. Uh, לגבי... טלפון מעניין הייתי קונה תן, מש, תן משומש שזה גם אומר משהו אפל לא מתבאסת בזה שיקנו משומשים שלה. ובאופן כללי אני לא מאוחזב ממש כי לא ציפיתי אני כבר לא מהמתלהבים של וואלה <תקל> ציפיתי וואי <תקל> לא היה אייפדים לא היה מקים איזה אכזבה איזה באסון משעמם לא עוד אירוע טכנולוגי בדיוק שאנחנו כזה חולפים ליד אירועים של אפל ושל שמסונג וכדומה זה עוד אירוע. אפל לזכותם ייאמר שהם לא באמת מנסים להגיד לא כמו שנה שעברה לא שינינו הכל מחדש. אמנם ה a 12 זה המעבד הכי מדהים שהיה אי פעם לסמארטפון אבל סבבה נראה את השימושים הם אפל äh, äh, מראים את היכולות שלהם בפועל בשוק בשליטה שלהם באפליקציות בשימושים בזה נראה אחר כך מה יהיה אני רוצה את האפליקציה של הכדורסל זה יחזור לי ללכת כן. לשחק כדורסל ככה עם עצמי לפעמים. עוד שאלת סיום אליך יהיה או לא יהיה אירוע אוקטובר? אני חושב שיהיה אירוע אוקטובר ולו רק בגלל שיש את הסטיפ דוט תיאטר וזה קל לעשות את זה כן. לעשות איזה אירוע קל קליל על אייפדים וכדומה במיוחד אם יהיה להם מה להציג כזה מהפכני באייפדים יהיה להם איזה קצת להקפיץ לקראת ועם החגים. ועם אייפד פרו חדש לא? אייפד פרו. כן כן אייפד פרו בלי בזלס וכאלה כן, זה... כן אמנם זה לא תקופה הכי טובה כי זה לא בחינוך לא קונים עכשיו אבל חגים אולי כן אולי יוסיפו עוד איזה משהו של המקים איזה מסך. אולי איזה אירוע כזה בוא נגיד יש אירוע מובייל ועכשיו יהיה אירוע. אני לא יודע איך יקרא לו כי זה כבר איזה אייפד ומחשבים זה כבר ביחד. היה אירוע education במרץ. אבל לא, הקטע שאייפדים הם כבר לא שייכים לאייפונים אייפדים הרבה יותר שייכים לעולם של המקים. נכון. הרבה יותר שייכים למוצר ביתי של שלוש שנים מחזור ותוכנות ואביזרים וקצת אחרת אז יהיה מן אירוע. מרכזי כזה אירוע פרופשיונל במובן של זה לא מוביל תמידי זה מוצר מוצרים ביתיים. נקווה. אתה חושב שיוציאו אייפוד טאץ' חדש? לא. זה הוא ימות? לדעתי כן, הוא כבר מת, הוא לא הוציאו לו כבר ארבע שנים. לא, הוא a שמונה, הוא דווקא, איך זה סבבה? ארבע שנים. באמת? כן. יאללה, חברים עבודה מחר. לילה טוב, תודה רבה לכם. זה היה נונקאסט בלי באמת עונה ופרק, אני חושב שזה עונה 2 פרק 6. נראה ניתן לו איזה מספר אחר כך זה היה גם אפלוג אוקיי אפלוג חפשו אפלוג בפייסבוק ובאפליקציה פודקאסטים הנונקאסט בפייסבוק ואפליקציה פודקאסטים תעקבו אחרינו באפלוג יש הרבה יותר חדשות אפל אני כנראה כן יעלה בעוד שידור עם דברים חדשים שלמדנו על זה. יופי יש ביץ חדשים אני מעולם לא התרגשתי אני לא רוצה להגיד לך איזה איבר בגוף אבל הוא השמאלי שרועד לי רוצה? <laughs> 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 וזהו אז אני הייתי אומר ניניו זה היה ניר חורש חפשו אותו בפייסבוק לא יודע אתה בטוויטר? כן ניר חורש בטח. אוקיי טוויטר חי מתברר ואלמוג חפשו אותו בתחנת משטרה צבאית הקרובה לבית נחם. <laughs> כן, <laughs> <לסוף laughs> <פה, laughs> <יפור laughs> חפשו אותי בים. בים בחופים כן <laughs> הוא. חופים. <laughs> מה הוא? הוא תלוי איזה יום שונים. לא אני svp of product and people כבר הרבה זמן זה ה-co. הוא גם המציא את הטייטלים. אז ה svp קיצור חופים חפשו אפליקציית חופים בזמן שנשאר לכם להיות בחופים אפליקציית חופים מקום ראשון בארץ בקטגוריית חופים. אני חושב יש קטגוריה כזאת אני לא יודע. אני מתחיל לרשום את המשפט הזה. וואי, חזק. טוב תודה רבה לכם בואו נסגור את העניינים אני צריך להבין איך אני שוגר פה את העניינים. תודה רבה לכולם. יש פה כזה ואני לוחץ על פיניש אפל וורטש 4 הוא דק יותר מהקודם. אני עדיין בשוק בזה שאנחנו מעל 100 מגה אפלואוד פה. מעל 100 מגה אפלוד ו HD לא מספיק עדיין מוס מוס. HD, Full HD מוס לא מספיק טוב. לא, באמת אי אפשר אף פעם לספק אותו. מה הוא זה... מראה לך כמה אפלוד <laughs> יש לך בפועל? לא אני ראיתי כמה אפלוד. כל מה <laughs> <ולכל זה> לוחץ <laughs> על איידי אומר קונקסטינאט פסט אנאף אבל זה גם 1080, זה לא שבע מאות אז אני לא יודע. <laughs> לא <laughs> משנה <laughs> מה לעשות הווארקסט לא עבד לי פעם רבעיים. פאק טים קוק רטייר רטיירס אנג'לה ארנס טו טייק אובר. לילה טוב היה לנו כפרס לסיום מתי סיום לא נראה לי. מה היה לנו? אה אולי, מי זה בועז ארדן? לא יודע, יש את השיר הזה אני לא יודע אם ישמעו אותו לא נראה לי שישמעו אותו. יאללה, לילה טוב תודה רבה אין ברודקאסט פיניס קוראים לזה תודה רבה לכל הלייקים ברגע האחרון תודה רבה לכם אתם עדיין פה תעשו לנו לייק תעשו שייר תקבור אחרי העמוד שתפו לאחרים בכל קבוצות האפל תודה רבה לכם הייתם נפלאים לילה טוב.